שמי מורית בארי, כמו שחווה אמרה, אני רופאת ילדים, ואני היום באה לתת לכם הרצאה שהיא מודולרית. זאת אומרת, אנחנו נתחיל ונבנה אותה, ככל שהזמן יספיק לנו, אני מקווה שנוכל להיכנס יותר ויותר לעומק. השעה האחרונה, לא אני אתן אותה, בשעה האחרונה אני הזמנתי את נעמי גפן, שהיא מרפאה בעיסוק, והיא הסמנכ"לית של אלין, לתת לכם יותר מידע על ציוד ועזרים ואביזרים, כי אני בטוחה שאתם כרופאי קהילה נתקלים גם במקרים שבהם מבקשים מכם אישורים, דעה, הפניות, וקצת לעשות סדר בכל התהליך הזה שהוא מורכב וקשה, ובין כל מטלות הפקידות שמוטלות עלינו בוודאי מטריד. אני חושבת שלזה היה אפשר להקדיש 4 שעות רק לזה, אבל אנחנו נאלצים להתפשר. אני נוטה לדבר מאוד מהר. אז אם אתם מרגישים שאני רצה קדימה, תעצרו אותי. אם אתם מרגישים שמשהו לא ברור, תעצרו אותי. מקסימום אני אגיד לכם, תכף נגיע לזה. בסדר? ואנחנו נתחיל בעצם בהתחלה די בסיסית ונבנה את זה הלאה. אני לא רוצה שתרגישו שאני לא מודעת לזה שכולכם רופאים בעלי ניסיון שלמדו ויודעים. אנחנו נתחיל ממש מאלף בית כדי ליישר קו. ונבנה את זה ככל שאנחנו הולכים קדימה. אני לא מצפה, בהמשך להסתייגויות של פתיחת הרצאה, שאתם תצאו מההרצאה הזו מומחים לשיקום ילדים עם CP. אבל אנחנו הרי יודעים שאוכלוסייה הזו היא אוכלוסייה הולכת וגדלה, והדרישות אליכם לגביה הן לא קטנות, ואחד הדברים שאותי מאוד מטרידים בתור מי שיושבת לי במגדל השן של מרכז שלישוני, זה שהרבה פעמים אין לי את הפרטנר בצד השני, שרופאי הקהילה מרגישים את עצמם כנותני הפניות, כאנשים שבעצם ההורים פונים אליהם כדי לקבל את ההפניה למומחה כזה או אחר, וההורים הולכים לאיבוד בזמן שהדבר הנכון היה באמת שרופא הילדים, המשפחה בקהילה, יהווה גם את הקייס מנג'ר של הילד הזה, כי המשפחות האלה הרבה פעמים באמת הולכות לאיבוד. אז אנחנו נתחיל קצת באלף בית של הפתופיזיולוגיה של שיתוק מוחי, קצת הגדרות, קצת איך זה מתהווה, מה הסוגים השונים, ונמשיך בהדרגה הלאה. מתנצלת, חלק מהשקופיות הן באנגלית, זה משתפר בהמשך. קודם כל, אנחנו יודעים שהשכיחות של שיתוק מוחי היא מאוד גבוהה. היא מאוד גבוהה, ואנחנו יודעים שבארצות הברית, כאן מדברים על מיליון, זה יותר מזה, ו... זה חוצה אוכלוסיות וזה בכל השכבות הסוציו-אקונומיות. כאן כתוב ששני המינים לוקים באותה מידה. האמת היא שיש הרבה מקורות שאומרים שבנים לוקים יותר בשיתוק מוחי מבנות. יש לזה כל מיני סיבות שאנחנו יכולים לשער, אבל לא תמיד. בישראל אין לנו מאגר מידע מרכזי שמרכז לנו בכלל ילדים עם צרכים מיוחדים ובפרט ילדים עם שיתוק מוחי. יש לנו את המאגר של הביטוח הלאומי, אבל שם מופיעים רק הילדים שזכו לזכאות של קצבת נכות. והרוב הגדול של הילדים לא נופלים בקטגוריה של זכאים לקצבת נכות, כי הקריטריונים הם כאלה שאם הילד מסוגל לתפקד באיזושהי דרגה, הוא כבר לא נחשב נכה, אפילו אם יש קושי גדול בהתנהלות שלו. ולא ניכנס עכשיו לקריטריונים של ביטוח לאומי, ששוב, זה ליום לימודים ארוך בפני עצמו, אבל בפירוש ההגדרה של ביטוח לאומי היא לא מכסה את האוכלוסייה שקיימת, והרישומים נעשים בקופות חולים שונות, בצורות שונות, במרכזי התפתחות הילד, במעונות, יש הרבה מאוד דאטאבייסים. משרד הבריאות מנסה עכשיו לרכז את המידע, עושה תהליך של לעבור, אבל הוא מוצא את עצמו נתקל בעובדה שאין מאגרים מסודרים בשום מקום, ולמעשה צריך פרויקט לאומי בשביל לעבור ולעקוב אחרי הילדים האלה. אבל אם אנחנו נעשה את הערכות, ואני אקח הערכה שנגיד 2% מהאוכלוסייה, כי זה נע בין 1.5% ל-3% מכלל האוכלוסייה עם MCP, ואם אנחנו יוצאים מתוך הנחה ש-7 מיליון איש בישראל, אז פר הגדרה צריך להיות לנו לפחות 150 אלף איש במדינה שיש להם CP, ומתוכם שליש מאוכלוסיית המדינה עם ילדים, ומכאן יש לנו כנראה 50 אלף ילדים עם CP במדינה, שזה כמות עצומה. זה כמות אדירה של ילדים, ולכן באמת זה אחד המצבים הכי שכיחים שנתקלים בהם. ובנוסף, אנחנו יודעים שיש, למרות שאמרנו שזה פוגע בכל שכבות הגיל ובכל השכבות האוכלוסייה,
כן יש יותר ילדים עם CP בשכבות הסוציו-אקונומיות הנמוכות. עכשיו, יש לזה הרבה סיבות. אחת הסיבות שיותר שכיחה בחול, אבל גם את זה אנחנו רואים, ששכבות סוציו-אקונומיות נמוכות, יש יותר נטייה ללידות מוקדמות, ופגות זה אחד גורמי הסיכון ל-CP. ועובדה אחרת זה ששכבות סוציו-אקונומיות נמוכות, יש להם נטייה להביא יותר ילדים לעולם, וסטטיסטית, מה לעשות? כשיש לך 10 ילדים, יש לך יותר סיכוי שיהיה לך ילד עם שיתוק מוחין, מאשר אם יש לך 3 ילדים. זה משחק הסטטיסטיקה, אבל כך הוא. יש הרבה דגש על הנקודה שלא עושים הפלות בשכבות הדתיות במדינה, ושכבות הדתיות במדינה נוטות להיות השכבות הסוציו-אקונומית הנמוכות, זאת מוסלמים ויהודים אורתודוקסים. זה נכון עד גבול מסוים, כי שוב, כשאנחנו מדברים על CP, זה לאו דווקא דברים שאתה מזהה תוך רחמית ומאפשרים הפלה. וכמו כן, נושא של נישואי קרובים. באוכלוסייה המוסלמית אנחנו עדיין עומדים על 70% נישואי קרובים. עם זאת, אני מוכרחה להגיד שדווקא ב-CP זה לא הגורם המוביל, וזה הולך ויורד לא בגלל שאחוז הנכות הכללי יורד בנישואי קרובים, אלא שילדים שהיו בתוך הסל הגדול הזה של שיתוק מוחין, לעתים נפלטים ככל שאנחנו מגיעים להבחנות יותר מדויקות. ואם אנחנו מדברים על נישואי קרובים, אנחנו מדברים הרבה פעמים על תסמונות רצסיביות משפחתיות, שהיום אנחנו מזהים אותם, ואז פשוט הם מקבלים שם אחר. זה לא שיש להם בעיה אחרת, אבל מקבלים שמות אחרים. האוכלוסייה הגדולה ביותר של אנשים עם שיתוק מוחין הם לא הילדים. אם יש לנו 150 אלף בערך בארץ, 100 אלף מתוכם הם מבוגרים. יש לנו מערכת מקסימה בארץ לטיפול בילדים עם צרכים מיוחדים, החל ממרכזי התפתחות הילד, מעונות יום שיקומיים, מערכת חינוך מיוחד. באמת אנחנו, במיוחד אני במקום שאני בא מבית חולים שיקומי לילדים, אנחנו מלאים גאווה בכל מתוקי כזה, שעם הקושי שלו בשליטה וההתנהלות שלו, הוא מצליח לפתח את עצמו ולהראות אישיות ולנהל, והם נורא נורא מתוקים. כשהם מגיעים לגיל הרבה יותר מאוחר, המתיקות נעלמת, החברה מפסיקה להיות צלחנית, הם הופכים להיות מילדים קטנים ומתוקים למבוגרים מעוותים, סליחה שאני גסה בלשוני, אבל זה היחס שהם מקבלים. ובגיל 21, כשהם נפלטים ממערכת החינוך המיוחד, הם יוצאים לריק. אין במדינת ישראל מערכת שמטפלת באנשים מבוגרים עם שיתוק מוחין. לא קיים. יש לך כל מיני ארגונים שנותנים לנכויות כלליות, אבל אם אתה תלך למערכת הרפואית ותחפש את המומחה בשיתוק מוחין במבוגר, לא קיים. ואנחנו פועלים לנסות להרים את זה, יש איזשהו ניסיון להקים מערכת מסוימת בשיקום בהר הצופים, אבל בעיקר מתייחסים לנושא של ניידות. זה נושא, מישהו רוצה לקחת פרויקט חיים, זה נושא מאוד גדול, ואנחנו נחזור עליו בהמשך. טוב. יש בעולם בהחלט, בארצות הברית, ה-Childhood Onset Disabilities זה היום תחום בפני עצמו, כמו שאתם יודעים שבקרדיולוגיה בשנים האחרונות התפתח התחום של Adult Congenital Heart Disease, שלא היה פעם, של מבוגרים עם מומי לב מולדים, כי פעם לא היו מבוגרים עם... לא הגיעו לגיל הזה, בדיוק. עכשיו, אותו דבר מה שקורה, זה קורה גם עם הנכויות האחרות. היו נפטרים, היו מתים מסיבוכים משניים, לא היו מגיעים לבגרות, והיום האוכלוסייה של המבוגרים מן הנכויות רק הולכת וגדלה בעולם ככל שהרפואה משתפרת. היית חושב אינטואיטיבית שככל שהרפואה מתקדמת יהיו לנו פחות נכים, אבל האמת היא שזה בדיוק ההפך. הרפואה מאפשרת לאנשים עם נכויות ונכויות מאוד קשות לשרוד הרבה יותר. אז למה יש לנו יותר ילדים, או למה לא הייתה לנו ירידה עם השנים ככל שהרפואה התפתחה? בילדים עם CP. אז באמת אפשר להגיד פעם היו הרבה מאוד סיבוכים של לידות, אספיקציה בלידה, הפרעות שונות, והדברים האלה באמת מאוד מאוד ירדו. מצד שני, ככל שאנחנו משפרים את הטיפול ביחידה לטיפול נמרץ פגים, אנחנו מותירים בחיים ילדים יותר ויותר צעירים, שהסיכון שלהם לפגיעות נוירולוגיות משניות הוא גדול, וניכנס לזה קצת יותר לעומק. אז בעצם האוכלוסייה הזו של פגים עם בעיות נוירולוגיות, בעצם גדולה. אותו דבר ילדים עם נזקים ממחלות אחרות שמגיעים לפיקו עם ספסיסים, עם מנינגיטיס בגיל מאוד צעיר, וגם הם, אם זה סביב הלידה והחודשים הראשונים לחיים, הנזק המוחי שלהם נכנס לתוך הסל שקוראים לו שיתוק מוחין. וכמו שאמרתי, הירידה בסיבוכים המשניים, שאנחנו נדבר על הסיבוכים המשניים והטיפול בהם, מביאה לסורווייבל, להישרדות של אותם ילדים ואנשים צעירים, כך שסך הכל האוכלוסייה
עולה, ואנחנו נותנים להם טיפול יותר טוב. טיפול יותר טוב ברמה הרפואית, לא תמיד טיפול יותר טוב ברמת ההתייחסות החברתית, היכולת שלהם להשתתף, להיות חברים פעילים בתוך הקהילה. אני לא יודעת אם מי מכם נסע עכשיו והקשיב לרדיו, היה בדיוק, יש תוכנית כזו, יש עם מי לדבר, ובדיוק הם ראיינו איזה נכה שמנסה להגיע לעירייה ברמלה, נדמה לי. טירת הכרמל, סליחה, רמלה, מתנצלת. שבאמת, איזה התנפלות, חוצפה, בן אדם לא רוצה לחשוף את ענייניו האישיים בפומבי, שמועילים לרדת אליו ולעשות לו טובה שמתייחסים אליו כאל בן אדם, הדברים האלה הם באמת מאוד מאוד מקוממים. ההגדרה בעצם של שיתוק מוחי היא מאוד בעייתית, השם הזה שיתוק מוחי הוא מאוד מאוד בעייתי. זה נכון, הבעיה הראשונית והעיקר וההבחנה של שיתוק מוחין זה שיש לנו נזק מוחי. יש לזיות שאפשר ברוב המקרים לראות אותם במוח, וזה לא מדבק, וזה לא מתפשט, וזה לא, זה לא עובר לאחרים. והטעות הגדולה שהייתה במשך הרבה שנים בהתייחסות ל-CP, שאמרו, CP זה מצב לא פרוגרסיבי. מה זאת אומרת מצב לא פרוגרסיבי? נכון, אם אדם נולד עם ניוון שרירים, יש סוגים של ניוון שרירים, שהבן אדם נולד מצב מסוים, ושרירים מידרדרים עם הזמן. אדם נולד עם איזה מחלת הגירה, זה מידרדר עם הזמן. אכן, הלזיות המוחיות של אנשים שלוקים בשיתוק מוחין לא מידרדרות עם הזמן, אבל המצב של המטופל הוא משתנה כל הזמן, הוא בהחלט מידרדר במהלך לפחות שנת החיים הראשונה, אם לא יותר, ואם אנחנו לא נתערב ונטפל, התוצאות יהיו הרבה פחות טובות מאשר אם אנחנו כן נצליח להיכנס ולטפל בהן. אז מה הסיכונים ומה הרקע לשיתוק מוחין? פעם חשבו שהכל זה סביב הלידה. היום אנחנו יודעים שיש נזקים לפני הלידה, סביב הלידה, אחרי הלידה, והנזקים שהם לפני הלידה, קודם כל זה פגות בעצם, זה לפני גיל הלידה המשוער. יש לנו את כל הזיהומים התוך רחמיים שאנחנו יודעים שיכולים לפגוע בזרימת דם למוח ובהתפתחות. יש לנו סיכון יותר גבוה בהריונות מרובי עוברים, וכל סיבוך שבעצם מסבך את ההיריון וגורם לפגיעה באספקת הדם לשליה, בלחץ דם תקין של האמא. אמהות CP לא נמצאות בסיכון יותר גבוה ללדת ילדים עם CP. אם יש משפחה, סימן שכנראה יש רקע גנטי. וזה לא, זה לא קטע שהוא בטיפול האנדינטה, זה פשוט כנראה איזשהו סינדרום, כן, שלא, לא הובחן עדיין. ומשפחות האלה, אני מפנה את כולם, למי שיש משפחה כזו, לדוקטור שושי, לא שושי, אבל לדוקטור ריבל סגל בשערי צדק, שאוספת את המשפחות האלה עם סימנים של CP ומנסה לגלות את הגנים המשותפים שלהם. היא עושה שם עבודה מאוד מאוד רצינית. האבחונים, הסיבוכים הסביב לדתיים, הפרינטליים, הם באמת הדברים שהם ידועים ומובילים גם את הכותרות בעיתון. אותו ילד שנולד לדוד דופק, כי רופאת ילדים, אני לא יודעת איך זה בבתי חולים אחרים, אבל דני שעשה איתי את ההתמחות בטח זוכר את אותם סיטואציות שבהם רופא הנשים שולף ילד בניתוח קיסרי, הילד לבן, פלופי, לא מגיב לסביבה, והוא אומר לאמא, הכל בסדר, ונותן אותו לרופא הילדים, שהרופא אחר כך יקבל את כל התוצאות. אז אנחנו יודעים שלידות מסובכות, לידה של עובר שסבל והיה במצוקה, זה בהחלט סיכון. ויש מאפיינים שונים לחלוטין שניכנס בהם, לסוג ה-CP, של ילד שיש לו סיבוכי פגות, ושל ילד שהיה לו אספיקציה סביב הלידה. אחרי הלידה יש לנו כמה סיבות. סיבה אחת, שכנראה אנחנו לא מזהים אותה, רחוק מלזהות אותה בשכיחות שלה, זה נזק בכוונה. זאת אומרת, פגיעה במתכוון בילדים. כוונה לטלטולים למיניהם. אנחנו בדרך כלל, בוא נגיד, אנחנו מדברים על החודשים הראשונים. 3 חודשים, 6 חודשים, זה עדיין נכנס שם. ילד מטולטל, ילד שחבטו את ראשו בקיר, מקרים כאלה לא חסרים לנו. אבל מה אתה עושה עם הגדרה של ילד שהדוד שלו זרק אותו באוויר במסעדה והיה מעברר תקרה והוא חטף בראש? זה CP כשהוא בגיל חצי שנה זה קרה לו? יש לנו ילד אחד כזה? כן, תבואו להלין, אם אתם רוצים סיפורי זוועה, יש לנו מלא. כל סיפור שאתם תביאו יש לי יותר גרוע.
מנינגיטיס ואנצפליטיס בהחלט אחת הסיבות ל-CP. אנחנו יודעים, החשיבות של החיסונים מאוד מאוד ידועה. מנינגיטיס פרינטלית, קטסטרופה גדולה מאוד, ולכן באמת השמירה על לידה בסביבה שנקייה מחיידקים היא מאוד חשובה. כל החייאה היא כמובן סכנה לנזק מוחי, וכשהנזק המוחי הזה מגיע בגיל מאוד מוקדם, זו סיבה, וכל מחלה כללית שיכולה לדרדר ילד למצב של ארסט, אם זה קורה בחודשים הראשונים והוא עבר החייאה, אז כבר התוצאה של זה יכולה להיות CP. עכשיו, תגידו לי, מה ההבדל בין זה לבין ילד בגיל 3 שחס ושלום נחנק ועבר החייאה? שום דבר, עניין של הגדרה ששמו שם את הקו. יש הרבה דברים שאנחנו יכולים לעשות סביב הלידה שאנחנו עושים פרוונטיבית כדי לנסות למנוע לידה של ילדים סיבוכים. אז כמובן, אם אנחנו מדברים על פגים כשיודעים שהולכת להיות לידה, אנחנו מנסים כמה שיותר לדחות אותה, אנחנו מנסים לדאוג שכשהילד ייוולד אז כבר יהיו לו ריאות בשלות, אנחנו מנסים שבימים הראשונים הוא לא ידמם למוח, אנחנו יודעים שיש את השעות הקריטיות אחרי הלידה, והיום הגישה היא כמה שפחות לגוע בילדים האלה אחרי הלידה, לנסות להקטין את הסיכון לדמם מוחי למשל. מניעה של אקלמפסיה, של רעלת הריון, שגם כן יכולה לגרום לקפיצות בלחץ דם ולנזקים קרישתיים בתינוק. ואלה הדברים שאנחנו בעצם יודעים. עכשיו, שוב, אם יש לנו ילד שאנחנו יודעים מראש שיש סיכון גבוה מבחינת האימא או מבחינת הילד ללידה קשה, אז שוקלים ניתוח קיסרי. היום המטוטלת כל הזמן זזה בין הילדים ש... פעם השתדלו מאוד לעשות לידות רגילות, אחר כך זה נטל ללידות בקיסרי, אבל באיזושהי נקודה זה מתאזן, כי אז הסיבוכים הרגילים של כל ניתוח שהוא, כל פרוצדורה, כבר עולים על הסיכון בלידה וגינלית, וזה דיונים שימשיכו ויהיו תמיד אינסופיים. אז זהו, אז השאלה הזו נשאלה, אין הגדרה ברורה, בדרך כלל זה מוגדר כהגדרה לפני שהילד כבר התחיל להתפתח, לרכוש את האבני דרך הראשונות. זאת אומרת, כי ב-CP אין הגדרה של הידרדרות אחורה. אז אם אנחנו מדברים על בין 3 ל-6 חודשים, נגיד שאז אתה לא יכול להגיד, היה ילד, כבר התחיל להתפתח ונזוק אחורה, ואתה לפעמים קשה לך לשים את הגבול. אם אנחנו מדברים על פגות, אז כמובן יש לנו הרבה סיבוכים בתוך הנושא של פגות, הפרעות נשימה, קושי לחמצן, יש לנו צהבת בשכיחות הרבה יותר גבוהה בפגים, לפעמים יש לנו הפרעות בסוג הדם המהי, יש זיהומים הרבה פעמים, היפוגליקמיות, סיכון מאוד גבוה, זאת אומרת, זה אחד הדברים החשובים מאוד למנוע היפוגליקמיות בכלל בתינוקות כמובן, בודקים לכל תינוק שנולד מיד סוכר, וילדים לפעמים מקבלים תוספות סוכר, גם הם בריאים לחלוטין ורק יש חשד להיפוגליקמיה. הסטרואידים זה בשביל ההבשלה של הריאות. לא, הסטרואידים אחרי הלידה. אנחנו מדברים עכשיו על הלידה, על התינוק בפגיה. התינוק בפגיה, העיקר זה באמת ההנשמה, זה מה שצריך. המוח המאוד מאוד צעיר לא יודע להגן על עצמו. אתם יודעים, ה-blood brain barrier, החסם של הלחץ דם לא מגן טוב על המוח, הן מסובסטרטים, הן מתרופות, והן משינויים בלחץ דם. והנזקים שנגרמים באופן טיפוסי בתינוקות שנולדו פגים, הם שניים. אחד זה הדמם לתוך החדרים, לתוך חדרי המוח, והשני זה באמת אותה פגיעה בחומר הלבן שמסביב לחדרים. עכשיו, בגלל שבחומר הלבן הזה עוברים הטרקטים החשובים ביותר, בעצם הפגיעה הזו כבר מספיקה לתת תמונה מאוד טיפוסית של CP, כמו שאתם רואים כאן בתינוק הזה, ואנחנו נדבר קצת יותר על זה גם כן. אז יש לנו נמק של החומר הלבן, ואז לידו, משני, יש אזורים שהם עוד גבוליים, אבל לא ממש מקבלים אספקת דם כמו שצריך, ואז נוצרים שם כל מיני רעלנים שעושים את ההרס, אוקסידנטים למיניהם שגם הם הורסים, ויש לי כאן, אני חושבת, איזשהו... זה אני עכשיו נותנת לכם 5 דקות לראות, ואחר כך אנחנו נעשה מבחן. לא, אז אני לא מצפה שאתם
תזכרו בדיוק, וגם נמנעתי בכוונה להיכנס לכל מיני מנגנונים, יש אנשים שחוקרים איזה ציטוקינים ואיזה תגובות יש, ומה באמת קורה שם בתוך המוח שגורם לנזק. זה מחקרים סופר חשובים, כי אם אנחנו נדע את זה, אז גם ברגע שנזהה שיש דמם או שיש איזשהו נזק, אנחנו נוכל למנוע את הנזקים המשניים. וזה בדומה למחקרים שנעשים בפגיעות ראש, גם באנשים יותר מבוגרים ובילדים יותר מבוגרים, שאנחנו יודעים שיש את הנזק שרקמה נפגעה כי היה שם דמם, ויש אחר כך נזק משני בגלל התגובה של המוח לנזק הזה, עם הפרשה של המון חומרים שמנסים לנקות את האזור ולטפל בבעיה, ולפעמים יוצרים בעיה יותר גדולה. למעשה, מנגנונים שהם דומים למנגנוני נזק בכל מערכת אחרת בגוף, למשל, אתם בטח יודעים שאחרי נמק בשריר הלב, אחרי פגיעה של אוטם בשריר הלב, אנחנו יודעים שיש את הנזק המשני שעובדים מאוד מאוד קשה למנוע אותו, וחלק מכל הרעיון שאנחנו רוצים לצנתור היום ופותחים את זה, זה אוקיי, היה לנו סתימה, אבל אנחנו עכשיו נחדש את הזרימה כדי שלא יהיה לנו את הנזקים הנוספים. אז אם אנחנו מדברים על פגות שיש לנו דימום מוחי, פגיעה באזורים של אספקת דם יותר נמוכה, וחוסר יכולת לרגולציה של זרימת הדם, הם מובילים לנו בעצם לאזורים שיש להם ירידה בכמות החמצן במוח, אם זה ירידה מעט, אנחנו קוראים לזה היפוקסיה, אם זה לגמרי הפסקה, אנחנו קוראים לזה אספיקסיה, אבל בעצם אנחנו לא ממש יודעים להגיד, ברגע הנקודה הזו יש לנו אזור של היפוקסיה, וברגע זה יש לנו אזור של אספיקסיה. וכמובן על הדברים האלה, תהליכים דלקתיים נוספים, של זיהום שיכול לפגוע באופן ישיר, ושל התגובה הדלקתית שיכולה לפגוע גם, מוסיפים לזה. אז יש לנו פיזור של הפרשה מאוד גדולה של ציטוקינים ושל אוקסידנטים, ויש לנו מערכת מאוד גדולה שבעצם יוצאת מכלל שליטה, כי בפגים אין להם את היכולת הרגולטורית, וההידרדרות יכולה להיות מאוד מאוד קשה. התוצאה של זה, זה אותו נזק לטרקטים של המיילין הלא בשל, שנפגע במוח. רגע. טוב, אז אמרנו שהילד, המחלה היא לא פרוגרסיבית. ובאמת, כשתינוק נולד, אתה לא רואה עליו את הסימנים של CP קלאסי. בדרך כלל, כשילד נולד, הטונוס שלו הוא ירוד או שהוא תקין. בוודאי בפגים, אתם רואים אותם לגמרי פלופי, גם יש להם דמם מוחי, לא רואים סימנים של ספסטיות או דברים אחרים. זאת אומרת שהנזק כבר נעשה, אבל התוצאות שלו יתחילו להיראות רק עם ההבשלה של השליטה במערכות הגוף השונות. ולכן, אנחנו מאוד משתדלים לא לתת קטגוריה והגדרה של CP בהתחלה. יש מקומות שעושים את זה, יש ילד שנורא נורא פגוע, כבר אומרים להורים, הילד הזה יהיה לו שיתוק מוחין, הוא יהיה מאוד פגוע, אבל בסך הכל לא נוטים לתת את ההבחנה הזו על ההתחלה, רוצים לראות איך הילד מתחיל להתפתח, ורק כשהוא מתחיל לזוז, לרכוש יכולות של שליטה על הגוף שלו, אנחנו נוכל בעצם להעריך מה מידת הנזק שנעשתה לו. תראה, בדרך כלל, זה תלול ברכישת האבני דרך המוטוריות, זאת אומרת, אם הילד הוא מאוד מאוד חולה, אני לא אבחן לו CP, כי עוד לא נתתי לו את האפשרות להתפתח, הוא עסוק במחלה שלו. אוקיי? למשל, ילד שהוא עם איזושהי מחלה מטבולית, או ילד שהוא סובל מזיהום אקטיבי, או ילד שהוא נמצא עדיין בתוך תהליך של ניתוחים, אנחנו נדחה אבחנות כאלה עד אחרי שהוא יגמור את המחלות ויתאושש. בילד שאין לו שום בעיות אחרות, בדרך כלל, אם הנזק הוא מאוד קשה, אפשר לראות אותו תוך השישה חודשים הראשונים ולהתחיל לדבר. אם הנזק הוא יותר קל, יכול להיות שלפעמים אנחנו נגלה את הסימנים של CP רק כשהילד ירצה להתחיל ללכת. ואז נגלה שהוא גורר רגל ויד למשל. ויש ילדים בגיל יותר מאוחר. אם יש לנו פיזיותרפיסט אחד בבית חולים, שיום אחד בא אליי בפנים חברות ואומר, אני חושב שלילדה שלי יש CP. ואנחנו בודקים את הילדה. ואכן, יש לה חולשה קלה מאוד בפלג גוף אחד. לא הפריע להתפתח בשום צורה, גם לא יפריע לה בחיים, וקרוב לוודאי שאם אבא שלה לא היה פיזיותרפיסט, לא היה מגלה את זה, ועשו לה הדמיה מוחית, ואכן יש נזק. והתשובה היא, אוקיי, so what? הילדה הזאת תפקד מצוין כל חייה, וזה לא יפריע לה אף פעם, יכול להיות, אבל בגיל המבוגר, ואנחנו נגיע לגיל המבוגר, יש לדברים האלה השלכות גם לאנשים בני 50 ו-60 ומעבר לזה, ולפעמים זה כן יכול להשפיע. חוץ מהשיתוק המוטורי או החולשה המוטורית, שהוא כמובן האבן הבסיס של CP, יש לנו נוספים על זה בעיות אחרות, כמו אפילפסיה, כמו
פיגור, כמו הפרעות, אלה שלא, אין להם ליקוי, יש להם ליקוי למידה, גם אלה שהם לא בתוך התחום של הפיגור, ויש להם אחוז גבוה של ADHD, למשל. אנחנו בכלל יודעים, למשל, שבפגים, היום יש מחקרים שמראים על אחוזים מאוד גבוהים של ADHD בגיל יותר מאוחר, והיום יש כל מיני עבודות שמנסות להראות האם זה בגלל הפגות, או אולי זה בכלל משני לחשיפה בפגיה לגריה שהיא לחלוטין לא תואמת למוח המתפתח, וזה סיבוך של הסטינג שבו אליו התינוק נחשף בגיל צעיר, אבל זה יהיו מסוג הדברים שיהיה קשה להוכיח או להראות. איך אנחנו מחלקים? אנחנו רואים אוהבים לעשות קטגוריות בכל תחום, אז הרבה פעמים מחלקים את ה-CP לפי האזור שנפגע, וגם לגבי צורת הפגיעה המוטורית שלהם, והדבר שאנחנו מכירים זה חלוקה לפי כמה גפיים מעורבות. מונופלגיה אני לא מכירה כחלק מ-CP, אבל זה מופיע בספרים. מה זה הדבר הזה? מישהו עם CP שרק יד אחת כאילו פגועה ויד השני? לא, אני הייתי הולכת לחפש סיבה אחרת, ואותו דבר טרי. הגוף שלנו מסודר בצורה כזו שאו שיש לנו פגיעה בחצי גוף, או שיש לנו פגיעה בכל הגוף. הפגיעה השכיחה ביותר בפגים היא או הדיפלגיה או הקואדריפלגיה. בדיפלגיה, אנחנו תכף נכנס יותר לעומק, אנחנו רואים פגיעה בכל הגפיים, אבל הרגליים מעורבות הרבה יותר מאשר הידיים. ובקואדריפלגיה כל הגפיים מעורבות באותה מידה. המיפלגיה, שזה חצי גוף, זה נדיר שזה בא כסיבוך של פגות, כי בדרך כלל זה בא כסיבוך של אוטם, או של שטף דם מקומי, או של טראומה. זה פחות שכיח בפגים, אבל שוב, אנחנו בעולם הרפואה, אין דבר כזה אף פעם. רואים מדי פעם כל מיני דברים. כשאנחנו מדברים על חלוקה לפי סוגי תנועה, פה הדברים מתחילים להיות הרבה יותר מעניינים. נורא קל לחלק את הדברים האלה. אבל הסוגים השכיחים זה הספסטי, מה שכולם אנחנו מכירים, שבו יש לנו מתח שרירים, וננסה קצת להבין מה זה אומר לגבי השריר. דיסקינטי, זאת אומרת שיש לנו קושי בקואורדינציה של התנועות, והטקטי. יש גם מעורבים, זאת אומרת, אנשים יכולים להיות גם קצת ספסטיים וגם קצת הטקטיים, או קצת הטקטיים ודיסקינטיים. יכול להיות, אבל הרוב הם נופלים בתוך אחת הקטגוריות, כשהכי הכי שכיח כמובן זה הספסטי, והילדים שאני אישית, ואל תספרו להם כי זה קצת לא מנומס, אני הכי אוהבת לטפל בטקטים, כי הם ילדים מאתגרים מאוד ויש להם פוטנציאל מדהים, כי בדרך כלל יש להם ספרינג של היכולות הקוגניטיביות שלהם. לא יודעים בדרך כלל, אבל הרבה פעמים. אז תכף אנחנו ניכנס יותר לתוך ההגדרות. מה שקורה בילד ספסטי בעצם, אם נפגע לו המסלולים הפירמידליים, אנחנו נראה את הדיפלגיה, כמו שאמרנו, ילד עם הספסטיות ברגליים יותר מאשר בידיים. אם הפגיעה יותר באזור המוטורי, ואז שוב אמרת לכם, יכול להיות ספסטיות המיפלגית, אבל בדרך כלל היא לא הולכת עם פגות. ואם יש לנו בכלל כל הקורטקס שלנו פגוע, אז אנחנו נקבל את הקוואדריפרזיס. אבל מה שמאפיין את הספסטיות זה רפלקסים ערים וטונוס שרירים גבוה. עכשיו, טונוס, מה זה אומר טונוס שרירים גבוה? זאת אומרת שבעצם הגוף לא מסוגל לעשות דיכוי ושחרור של השרירים. כל הזמן השרירים במצב של הם דפוסים. זה דבר שמתפתח רק בשלב שילד רגיל אמור להתחיל לנוע ולשלוט בשרירים שלו. ולכן זה ילך ויחמיר ככל שהילד גדל בחודשים הראשונים. והרבה פעמים משפחות שואלות מה קרה לילד, הוא הידרדר מאוד. הוא לא הידרדר מאוד, זה המהלך הטבעי שככל שילד אמור לשלוט יותר בשרירים שלו, המוח מנסה להפעיל אותם, אבל הוא לא יודע לשחרר אותם. ואז אנחנו מקבלים מצב שבו השריר היותר חזק הוא הקובע את תנוחת הגפה. והתנוחה הזו יכולה להיות תנוחה שמאוד מגבילה את הילד כשהוא בא ליזום תנועה. ואנחנו יודעים שיש לנו מעגל למידה שאומר, אני נגעתי במשהו ותפסתי אותו, ואחר כך אני מסתקרן ואני משחרר ואני תופס עוד פעם, ואז אני לומד שאם אני תופס אז זה גם עושה רעש, ואני יכול להביא אותו לפה והכל. ברגע שילד מנסה לזוז, אבל במקום תנועה הוא פשוט מפתח איזשהו תנועה כללית של הגוף, לא בקואורדינציה, לא מסוגל להגיע לדבר כזה, הוא יפסיק לנסות כי הוא לא מקבל תגובה שמבחינתו היא משמעותית. ואז אנחנו רואים ילדים שמפתחים פיגור משני בגלל שהם לא מגרים את המוח שלהם להתפתח, כי התנועה לא מאפשרת להם.
ושם אנחנו מתחילים להיכנס עם הטיפולים השיקומיים. כי המטרה שלנו בטיפולים השיקומיים היא לא רק לאפשר תנועה, אלא לדאוג לזה שההתפתחות המוחית של הילדים האלה לא תיפגע רק בגלל שהם לא מסוגלים לבד לחקור את העולם באותה צורה כמו ילד אחר. אני חם פה. אנחנו רוצים להתערב בזמן שהתינוק אמור להתחיל לזוז בעצמו. בגיל חודשיים, שלושה, בדרך כלל הילד לא עושה הרבה. אבל אנחנו רוצים שתוך 4-5 חודשים הראשונים כבר הוא יקבל הערכה והמשפחה תקבל הדרכה להנדלינג של הילד ואיך להחזיק אותו כדי למנוע ואיך לגרות אותו. זה בהחלט, אנחנו, לזה בהחלט, בהחלט השאיפה. אם אנחנו מדברים על, ילד ב, עם הפרעה דיסקינטית, זאת אומרת, אנחנו מדברים על הפרעה במסלולים האקסטרה פירמידליים ובגרעינים הבזליים. ולפעמים גם בקרניאל נרבס, אתם יודעים, כל הילדים שיש להם גם פזילה וגם קושי בו קואורדינציה של אכילה. אני לא הולכת להיכנס אתכם עמוק לנושא של אכילה, זה הבייבי שלי, אני באלין, הדבר שנשארתי ולא הייתי מוכנה להיפרד ממנו, זה המרפאה לטיפול בהפרעות אכילה בתינוקות ופגים. אם בילדים באוכלוסייה הכללית, ואתם רואים את זה ודאי במרפאות 10-15% מילדים בריאים ונורמליים ותקינים, ההורים באים ואומרים, אני מתקשה בלהאכיל את הילד, בילדים צריכים מיוחדים זה משהו כמו 80%. וזה סיפור אחר למה ומה מובילים את זה, אבל יש הרבה מה לעשות. אז פגיעה בעצבים קרניאליים בהחלט יכולה להוביל לזה שכבר בלידה, ילד שאנחנו לא יכולים לראות כמעט שום דבר אחר מבחינה מוטורית, כי אמרנו שילד עוד לא אמור לעשות הרבה, אבל ההופעה הראשונה של הפגיעה יכולה להיות קושי באכילה. כי שם הוא לא יכול לעשות את הקואורדינציה הדרושה לו, אפילו מבחינת הרפלקסים הראשוניים. תנועות לא רצוניות, אם זה תנועות התטודיות, עם תנועות של פנים וצורות כאלה שהרבה פעמים מובילות אותנו לראות אם, ללכת לבדוק אם לילד יש אפילפסיה, או תנועות קופצניות יותר, קוריפורמיות יותר, וקושי גדול בקואורדינציה של תנועות עדינות. זה המיינסטי של הפרעה דיסקינטית. והטונוס שלהם הרבה פעמים הוא מיקס. מה זה מיקס? לפעמים במנוחה הם מאוד מאוד פלופי, הם יהיו מאוד היפוטונים. ברגע שהם מנסים לעשות תנועה, הטונוס עולה ומפריע להם. וזה משגע את הילדים, כי הם כאילו מרגישים שהם יכולים. ואז הם כשהם מנתחים לעשות, כאילו איזה כוח בא, ועוצר להם את היד מלעשות את הדברים האלה. אבל אני מאוד בעד תסכול בילדים עד גבול מסוים. זאת אומרת, בלי תסכול אנחנו לא ננסה להתגבר עליו. רק צריך שהם יחוו גם הצלחות, אחרת זה מייאש. כשאנחנו מדברים על הטקסיה, על סוג הטקסיה, זה אומר שיש לנו נזק בצרבלום. ובילדים האלה אנחנו רואים את ההפרעות שיווי משקל, ואנחנו רואים היפוטוניה, הם לא יהיו ספסטים. הטקסיה לא הולכת עם ספסטיות. אנחנו רואים את הרעד, את החוסר יכולת להביא למקום אחד. והרבה פעמים יש להם גם פגיעות שמיעה וראייה. גם בדברים אחרים יכול להיות פגיעות שמיעה וראייה, אל תבינו אותי לא נכון. אבל זה ממש קלאסי לילדים עם ההפרעה הצרבלרית. הרבה פעמים אנחנו רואים שילוב של אטקסי דיסקינטי, זאת אומרת ילדים שגם יש להם הפרעה בשיווי משקל וגם יש להם הפרעה בתנועות שהם לא מצליחים לכוון אותם כמו שצריך. זה במיוחד אופייני לילדים עם פגיעה סביב הלידה, בהיפוקסיק איסקמיק, באלה שהיה להם באמת הפרעה באספקת דם בלידה, קרע של השליה, קשר חמור בחבל הטבור, דברים כאלה. אותם ילדים שנולדים ועושים להם החייאה ישר בלידה, ואז הם מפרקסים בימים הראשונים. גם כשרואים אצלהם נזק מוחי מאוד קשה בימים הראשונים, ה-CP שלהם הרבה פעמים נוטה להיות מהסוג הזה. הפגיעה הראשונית היא באזורים שהכי תלויים בהספקת חמצן כל הזמן, שזה האזורים של הגרעינים הבזליים. אכילה נפגעת מאוד מאוד קשה. ויש ספרינג של היכולות השכליות שלהם, ולפעמים אנחנו רואים ילדים כאלה שהם סופר אינטליגנטים, לא יכולים לאכול ולא יכולים ללכת באופן עצמאי. וחשוב לא להרים ידיים על ילד רק בגלל שהוא לא יכול לאכול, ולהגיד, אוקיי, הפגיעה היא מאוד מאוד חמורה, העובדה שאפילו אין לנו רפלקס בליעה כמו שצריך, סימן שהפגיעה הנוירולוגית היא מאוד עמוקה, זה לא אומר שהיכולות הקוגניטיביות ההתפתחותיות שלו יהיו ממש קבועות. טוב, אז איך אנחנו מאבחנים CP? כמובן, תלוי בסוג של ה-CP, ברור שכולם יתפתחו באופן איטי להתנועות המוטוריות שלהם, הטונוס שלהם יהיה לא תקין, אנחנו נראה לפעמים סימנים של הטקסיה,
אם ילדים מגיעים למצב שהם כבר הולכים, אנחנו נראה הליכה מאוד אופיינית של מתח עם הסיזורינג, עם אותם שהילד יכול להתקל בעצמו וגם ליפול. יש לנו תנוחות לא תקינות, הילד לא מצליח לשלוט בתנוחה שלו כשהוא מזיז צד אחד של הגוף, או שכל הגוף נכנס לפעולה, או שחצי של הגוף נכנס לפעולה. והרבה פעמים מודע ומתוודע, למרות שיש לי ניסיון עם ילדים כאלה, הרבה פעמים התרפיסטים הם אלה ששמים לב קודם כל לסימנים הראשונים. הם, במיוחד כל בוגרי הבובת למיניהם, יודעים לראות כשילד לא מרגיש להם טוב, שהם יבואו ויגידו, הילד הזה מרגיש לי שהולך להיות כאן משהו לא מוצלח. בהמשך אנחנו נראה משני עם ההתפתחות, בגלל הספסטיות ובגלל החולשת שרירים, אנחנו נראה הפרעות מוסקולוסקלטליות, ונדבר עליהם ועל ההתערבות שלהם קצת בהמשך. צריך לזכור ששליש מהילדים עם CP יש להם אינטליגנציה תקינה, וכמובן אנחנו רק עכשיו מגיעים לעידן שמאפשר לחלק מהם להגיע למצב שהם יכולים לפתוח את הפה ולדבר ולהסביר לנו איך זה לחיות בתור אדם שכולם מסווגים אותו כמפגר רק בגלל שהוא מדבר לא ברור או הולך עקום. שליש יש להם פגיעה שכלית קלה עוד בינונית, מה שאומר שהם יוכלו להגיע למצב שהם יתפקדו ויוכלו אולי תלוי ברמת הליקוי המוטורי שלהם לטפל בעצמם ולנהל את החיים שלהם, ושליש הם פגועים מאוד מאוד קשה. הפגיעה שיחסם הכי גדול לתפקוד היא הפגיעה בתקשורת. אם בן אדם לא יכול להעביר מה הוא רוצה, ובסופו של דבר זה נורא נחמד שאני עומדת כאן ויש לי שתי ידיים ושתי רגליים ואני יכולה לעשות תנועות, אבל גם אם הידיים שלי לא היו מתפקדות הייתי יכולה לשבת כאן ולהרצות לכם, וכולכם הגעתם לכאן עם כיסא גלגלים ממונע, אתם רק השארתם אותו בחנייה. אז זה עניין של תפיסת עולם, איך אתה מתנייד ולאן. זאת אומרת, אנחנו יכולים להחליף ניידות, אנחנו יכולים להחליף תפקוד עצמאי בזה שאם אני יודע להגיד לעוזר שלי, תרים אותי, תוריד אותי, תלביש אותי, זה לא נורא נוח, אבל אני מנהל את החיים שלי, אבל אני לא מסוגל לתקשר את הדברים האלה. אם אני לא מסוגל להסביר לסובבים אותי מתי רע לי וטוב לי, מתי לא נוח לי, מה אני רוצה, אין לי שום סיגוי לתפקד, ולכן התקשורת היא דבר סופר חשוב בתוך המערך הזה. והבעיה בתקשורת יכולה להיות בגלל סיבות שונות, זאת אומרת, יכול להיות בגלל שהבן אדם לא יכול לדבר כי יש לו קושי מוטורי, או בגלל שיש לו בעיה של חרשות, או שיש לו בעיה באיטיות של תגובה, כל מיני דברים. עכשיו, הפרעות התפתחותיות, הפרעות התנהגותיות, זה דברים שמלווים את הילדים עם ה-CP, וזה שיש ילד עם CP לא צריך לשלול לנו את העובדה שצריך לבדוק אם אין לו גם הפרעת קשב. כי ילד עם CP שקשה לו ללמוד, יכול להיות שיש לו אינטליגנציה יותר גבוהה, אבל בגלל הפרעת קשב הוא לא ממצא את היכולות שלו, חשוב לנסות לבדוק ולראות את זה. לפעמים זה בעייתי מבחינת הטיפול, כי יש לנו בעיה אם יש ילד אפילפסיה, אם אנחנו יכולים לתת לו טיפול של ריטלין ודומיו, זה לפעמים הוריד את הסף לפרקוסים, יש את הבלנס הזה שצריך לעשות את זה. אז באמת פרקוסים זה אחד הסיבוכים שאנחנו רואים הרבה פעמים בילדים עם CP, וחשוב לשלול אותם, וחשוב גם לשלול בילד שאנחנו חושבים שהוא יכול להתפתח יותר, אבל לא מגיע לזה, ולבדוק אם אין לו פרקוסים. זה נכון שכאן כתוב טוני קלוני, אבל לפעמים הפרקוסים האלה יכולים להיות אבסנס, ולא נדע אפילו בילד, או שהוא עושה ג'רקי מובמנטס גם ככה, ולא נבחן אותם, ויכול להיות ילד שעסוק בפרקוסים, ובגלל זה הוא לא מסוגל ללמוד ולהתפתח. אז מאוד חשוב לראות שהילד מקבל טיפול כמו שצריך. סליחה? זה תלוי גם בסוג. בסוג של הקוואד יש משהו כמו 25% עם פרקוסים. וזה הולך, כן, זה גבוה מאוד, וזה הולך ויורד. לא, בדרך כלל מחכים. זה המון, נכון, אבל מחכים שיהיה קליניקה, כי אתה לא רוצה להוסיף תרופות שמשנות לך את התמונה, אבל בהחלט ילד שלא מתקדם ומתפתח, ושזה בדרך כלל כל הקוואדים, הם בסוף מגיעים לעשות EEG. רובם בדרך כלל, אם יש סימן שאלה, אם זה לא ילד שאפשר להגיד שאני רואה מה קורה איתו והוא מתפתח ומתקדם, אז כי גם אם ימצאו ממצא מקרי, אם אי אפשר יהיה להוכיח מה ההשפעה של הטיפול, אז אם ילד מתקדם ומתפתח, גם אם מצאו לו ממצא מקרי ב-EEG, זה לא אומר שבכך יתחילו טיפול. אם הילד לא מתפתח ומתקדם, אז יהיה מקום לחשוב על טיפול. הפרעות בראייה. נורא חשוב לזכור שהפרעות קורטיקליות בפגים ובילדים צעירים עם CP
מאוד משתפרות עם טיפול נכון בשנת החיים הראשונה. ילדים יכולים בהתחלה להיות בלי שום תגובה בכלל לגריה ראייתית, ועם עבודה נכונה ועם חלוף הזמן, הטרקטים האלה כן יכולים לה, יש פלסטיות כזו במוח הצעיר שהם כן יכולים להתחיל להגיב לראייה ולהגיע להישגים מאוד יפים, ואפילו לצאת לגמרי מהקטגוריה של בעיות ראייה, וזה דבר שמאוד חשוב גם להגיד את זה להורים וגם לדאוג שיגיעו לטיפול בגיל צעיר. פזילה, כביכול דבר מאוד משני, אבל כשילד לא רואה טוב וגם קשה לו לכוון את הידיים, אז ברור שזה גם יפריע לו. מאוד חשוב לילדים האלה לאפשר את המקסימום הראייה כדי שהגריה החושית שלהם תהיה הכי טובה. וקוצר ראייה, שזה גם כן אחד הבעיות הקשות, ונורא קשה לבדוק פגים קטנים. וההתאמה של משקפיים לילדים האלה היא הרבה פעמים טעות וניסיון כדי לראות למה הם מגיבים, וצריך להמשיך להתעקש, ואם הילד כל הזמן מעיף את המשקפיים, אז כנראה זה לא נוח לו וצריך למצוא משהו אחר, וזה לא כל כך פשוט. יש הרבה מאוד אנשים שעוסקים בנושא של ראייה בילדים עם צרכים מיוחדים, שזה דברים שהם לא בדיוק מבוססי מדע. נוירו-אופטלמולוגיה זה מקום מאוד בעייתי. יש אנשים שעושים עבודה מאוד יפה בתחום הזה, ויש אנשים שעושים כל מיני דברים שהם מאמינים בהם בלב שלהם, אבל אין להם רקע טיפולי אמיתי. אז אמרנו, בדרך כלל מאבחנים אחרי גיל חצי שנה, לפעמים אם זה מצב קל רק אחרי גיל שנתיים, כשההבחנה מבוססת על בדיקה נוירולוגית, על הדמיה, ובמקרים של חשד לפרקוס חשוב להכניס לתוך התמונה, כמו שאמרנו, גם ה-EEG. ותמיד נשאלת השאלה, אוקיי, אז יש לי ילד שהוא ספסטי, ואני גם רואה שיש לו רפלקסים גבוהים, והוא לא מגיב כמו שצריך. האם אני צריך, אחרי שעשיתי לו את הדמיה, האם אני צריך להרחיב את הבירור? וזו שאלה ששוב, היא מסוג השאלות שידונו וימשיכו לידון לנצח נצחים. רובנו עדיין הולכים לפי ההגדרות של האגודה האמריקאית לנוירולוגיה מ-2003, שאומרת, אם הקליניקה לא מתאימה לסיפור, בוא נבדוק עוד פעם. זאת אומרת, ילד נולד פג ויש לו סימנים של פג, אתם יודעים, זה ארבע רגליים ועושה מיהו, קרוב לוודאי שזה חתול. אבל אם הוא עושה הו-הו, בוא נבדוק עוד פעם. אז אנחנו מחפשים אם יש עוד דבר. האם יש סימנים דיסמורפיים? האם יש אלמנטים אחרים שלא מתאימים לתמונה הזה? האם יש איזשהו דבר שלא חייב להיות חלק מהתמונה של CP? אבל אין איזשהו רשימה של בדיקות שאתם יכולים להגיד, כשאתה מגיע לקופת חולים, זה הילד שאתה רואה, זה הבדיקות שאתה צריך לשלול. זאת אומרת, אם אין לך סיבה טובה, כמובן, תפקודי טריסט ישלחו לכל ילד שלא מתפתח כמו שצריך, זה דבר שכל כך חשוב לשלול, שבסימן שלה הכי קל, נכון שאנחנו עושים סקרינינג והכל, אבל סקרינינג יכול לפעמים לפספס, לפעמים יכול להיות אחר כך שהיה איזה אירוע שפגע בהמשך. אנחנו מדברים על רמות לקטט ופירובט. מחלות מטבליות זה דבר נדיר. אנחנו עושים בדרך כלל הרבה מאוד בירורים ומוצאים מעט מאוד. אבל עד לפני זמן קצר גם ההבחנה של מחלה מטבולית היה בעצם אומר, אוקיי, יש לנו מה להגיד למשפחה, אולי לנו מידע גנטי. לא היה הרבה דברים להגיד מעבר לזה למשפחה לעזור. היום יש יותר ויותר מחלות שיש לנו גם טיפולים, ולכן זה מאוד חשוב דווקא כן לעשות את הבירורים האלה, לראות שאין מחלה מיטוכונדריאלית, לראות רמות אמוניה, שזה לשלול הפרעה במעגל האורי. עכשיו, חלק מהבדיקות האלה מאוד קשה לעשות בקהילה. לך תשלח רמת אמוניה בקהילה, אני לא יודעת אם ניסיתי מפעם הזאת, צריך להגיע בקרח למעבדה. עדיף, זה באמת המקום שאתה... נכון. הכי טוב. מעולה, מעולה. אם יש כזה אפשרות, אני לא עובדת בקהילה, אז אני באמת לא יודעת מה האפשרויות בכל מקום, אני שמחה לשמוע את זה. אנחנו גם כן רוצים לראות את החומצות אמינו בדם ואורגניות בשתן. שוב, הדברים האלה, ואז אתה מקבל איזושהי תשובה עם איזה פיק של משהו שלא ברור לך אם זה קשור לזה או לא, וזה, ואתה צריך לשלוח את זה עוד פעם, ואז אתה מתקשר ל... לא יודעת, לוולפסון או להדסה, או אני לא יודעת מה, מתחיל להריץ כל מיני בדיקות, והסיכוי שבסוף יהיה משהו מזה הוא לא גבוה, אבל אם הוא כן יהיה גבוה, זה סופר חשוב לדעת את זה. ולכן כן חשוב לעשות את זה, אם יש לך ילד שלא מתאים להתפתחות רגילה של CP. כרומוזומים, אם יש לכם איזה שהם סימנים אחרים, דיסמורפיזם, דברים אחרים, אבל ילד שנראה תקין לחלוטין, מראה סימנים של CP, ורק על זה אתה תמצא לו הפרעה כרומוזומלית, מאוד מאוד נדיר.
עכשיו, רמת חלבון לקטת פירובת ב-CSF יכולות להעיד על אספיקציה בילוד? כן, סביב האספיקציה, לא בגיל שנה וחצי. אז זה באמת, אוי ואבוי לי, אי אפשר לראות כאן כלום. טוב, איך אנחנו עושים הדמיה? אז קודם כל ברור שבתינוק שמראה סימנים של חוסר תקינות, הדבר הראשון, הכי קל זה לעשות אלכוהול ליד המיטה, זה לא קרינה, לא צריך לטלטל את הילד, גם אם הוא מונשם, גם אם הוא מרגיש לא טוב, כל מה שצריך זה לשים את המתמר ולראות מה קורה. וזה נותן לנו את הערכה הראשונית, אם היה שם איזשהו דמם גדול, אם יש את האזורים האלה שבהתחלה, הפרי-ונטריקולר לוקומולציה, בהתחלה זה נראה היפודנסי, כי אז יש את הדם שממש דימם שם ורואים את ההד של האקו מאוד מאוד חזק, ואחר כך כשהאזור כבר מתחיל לעבור נמק, אז כבר זה הופך להיות היפודנסי אחרי איזה שבועיים. וזה באמת הבדיקה הראשונה שאפשר כדי לראות. שוב, זה לא שולל, אבל זה כן יכול להגיד מה קורה שם. החשיבות של זה היא גם לדעת איך לטפל בילד באופן כללי, וכמובן המעקב על זה חשוב מאוד, כי אם היה לנו ילד עם דמם מוחי וניכנס לזה אחר כך, ומתחיל להיות לחץ עם הרחבה של חדרים, אנחנו רוצים למנוע נזק משני לרקמת המוח, ואז חשוב מאוד לדאוג שרקמת המוח הזו לא תסבול ושאנחנו ננקז את הנוזלים כמו שצריך. ממש אי אפשר לראות, אבל תצטרכו להאמין לי שרואים כאן את ה-PVL באזורים האלה. טוב שיש חיצים, כי ממש אי אפשר לראות את זה, אבל אתם רואים גם את הרחבת חדרים. אתם קצת פחות יכולים להעריך מתוך התמונה הזו, האם יש גם איזושהי אטרופיה, כי שוב, אנחנו לא יודעים לא באיזה גיל זה נלקח ולא באיזה מודליטי והכל, אבל אם הייתי רואה את זה על ילד בן 3, הייתי כן אומרת שהיה כאן אטרופיה. MRI, בדיקת הבחירה אחרי גיל 3 שבועות, כי כבר יש לנו את המספיק מילניזציה כדי שאנחנו נוכל לראות את זה. שוב, זו בדיקה שתמיד היה סיפור נורא גדול להשיג אותה, כי היא יקרה, זה נהיה פחות, שוב, אם הילד הוא בפגיה, והוא היה לו נזק, ורואים באולטרסאונד את הכל, אין טעם בתוך הפגיעה לשלוח אותו לעשות MRI, אלא אם כן אתה מחפש משהו. אתה שואל מה אתה צריך לעשות. ובקהילה אחר כך, אז מתחילים כל השיקויים, אז מה, נרדים את הילד בשביל מה לעשות לו הרדמה? זה כן חשוב לראות מה קורה במוח, זה לא עוזר לנו להחליט האם הילד הזה יהיה מפגר או לא מפגר. לא עוזר בשום צורה, אנחנו רואים ילדים עם MRI מזעזעים, שיש להם יכולות קוגניטיביות ממש לא רעות, ואפילו טובות מאוד, ויש לנו ילדים עם MRI נהדרים. מתי זה כן חשוב? למשל, אם היה לי ילד שיש לו, היה לו דמם מוחי, ונוצרו לו כל מיני ציסטות או לקונות שיכולות מקומית ללחוץ, וילד הזה מפתח אפילפסיה, אנחנו צריכים לראות אם לא היה שם איזשהו שינוי, דימום לתוך ציסטה כזו, הרחבה של ציסטה כזו שצריך להיכנס ולנקז אותה, או לעשות פנסטרציה שתתחבר לחדר כדי שתוכל להתנקז באופן קבוע, וזה דברים שיכולים ממש לשנות. הייתה לנו ילדה לפני 3 שנים במעון היום השיקומי, פגית עם ציסטות בכל המוח, ממש קטסטרופה איך שקיבלנו אותה, אני לא אומרת את זה לאמא, אבל היה נראה לי, אתם יודעים, לא יצא מזה שום דבר טוב, לא תגיב והכל, ואחרי שהיא עברה באיזשהו שלב באמת פרוצדורות של ניקוז של כל הציסטות הזאת, פתאום יצאה שם ילדה, פתאום התחילה להגיב לסביבה, פתאום היה עם מי לדבר, אז אני לא אגיד שהילדה הזאת תהיה תקינה אי פעם, אבל אין ספק שזה מאוד מאוד שיפר אותה, ושם כן המקום לנסות למצוא. עכשיו, אם יש לנו ילד שהוא ספסטי ואין לזיה מוחית, ואין לנו הסבר טוב לא לשכוח את העובדה שהדברים יכולים להיות גם מתחת לגובה המוח. אולי זה לא CP. אולי יש לי איזשהו לזיה בתוך חוט השדרה. אולי יש לי איזה סירינקס שלוחץ שם. אולי יש לי גידול. אולי יש לי... אנחנו לא יודעים. אז צריך תמיד לזכור שיש ילדים שבהם צריך גם להדמות את חוט השדרה. מתי במיוחד? אם אתם רואים שינוי. הרי הספסטיות, אמרנו, היא מדרדרת בחודשים הראשונים לחיים. ילד בגיל 3 היה ספסטי עד עכשיו, ופתאום יש לו החמרה בספסטיות, תחפשו את החוט שדרה גם. ילד שהיה שלט בצרכים שלו, ופתאום איבד שליטה בצרכים שלו, זה דגל אדום לחשוב ולשלוח לבדוק את החוט שדרה. אוי, אי אפשר לראות כאן כלום. טוב, תאמינו לי שיש כאן מוח ב-MRI, אבל את הלבן פה אתם יכולים לראות, הלואי קומנציה אתם יכולים לראות. נזכרתי בדבר. אני רוצה להזכיר נקודה שאני מקווה שכשאני אומרת אותה לכולכם תגידו כן, כן, ודאי יודעים, אבל חשוב להזכיר אותה. ילד שנמצא במעקב שלכם שלפני גיל שנה
מראה העדפת צד ברורה, צד ימין או צד שמאל, זה דגל אדום. ילד שמראה העדפת צד, ילדים לא אמורים, הם אמורים להיות בילטרליים עד אחרי גיל שנה, ולאט באיזשהו שלב מתפתח צד יותר דומיננטי. ילד שמראה דומיננטיות של צד אחד, המשמעות של זה, לפני גיל שנה, שיש צד פגוע. אחרי גיל שנה אפשר כבר לזה, כן. זה תלוי באיזה גיל ותלוי מה קורה אחר כך. ילד שמתהפך, לא, זה מתחיל בדרך כלל אם ישלימו את זה. ומשחק עם שתי ידיים ומביא צעצועים לפה בשתי ידיים, לא הייתי דואגת. אבל ילד שמתהפך בגיל חודש וחצי ואמא באה בשמחה רבה להגיד שהילד גאון, סימן שמתחילה לנו ספסטיות, כי הספסטיות היא זה שכשהוא עושה את המורו שלו, את התנועה שלו, כבר הופכת אותו. אז זה גם לא שמחה גדולה. כשאנחנו שומעים שילד מתהפך מוקדם, אני לא אוהבת לשמוע את זה, זה מאוד מאוד מדאיג. גם אם הוא עומד עוד לא בלי לשבת, בלי מתהפך? זה לא מפריע לי. ילד יכול להפוך ולעמוד לפני שהוא יושב ולפני שזה. ילד עם CP לא יעמוד לפני שהוא יושב כסיבה היחידה של CP. ממש לא. זה לא מדאיג אותי. ילד שעומד ומתחיל ללכת, אז הוא עמד והתחיל ללכת, שכח לשבת. הוא יישב, לא יישאר בעמידה כל החיים שלו. אבל ילד שמתהפך מוקדם, זאת אומרת שהוא לא שולט. כי בשביל לעמוד אתה צריך שליטה. ואם יש לך שליטה, זה פחות מדאיג אותי. טוב, עכשיו אני... אבל ילד שהראש שלו נופל, אין לו סיבה שכל הגב שלו והגוף יתהפך אחריו. זה כבר תגובה שרירית שהיא ביתר. זאת אומרת שאם ילד עושה את זה כל הזמן, האם אני לא צריכה להשאיר אותו על הבטן? לא, לא, לא. אני אומרת שילד שמתחת לגיל שילדים בדרך כלל מתהפכים, מתהפך, צריך לבדוק. צריך לבדוק. אולי זה במקרה, תמיד אנחנו רופאים, תמיד הכל יכול במקרה, אבל זה מין איזושהי נורה אדומה של לבדוק. גם אין סיבה להלחיץ את האימא. תגידו לה, תבואי עוד שבועיים לבדוק אותו עוד פעם, כי לא סביר שמשהו, אתם מפספסים. אבל זה משהו לסמן לכם שהילד הזה הוא חשוד בעיניכם, ולצרף לו אולי עוד משהו שיש לו, אולי קשה לו לאכול, אולי הוא לא ישן טוב בלילות, אולי כל מיני דברים כאלה שיכולים להעיד על זה שיש לו איזשהו טונוס לא תקין, ספסיות, חוסר יכולת לעשות רגולציה. טוב, סיבוכים. כמו שאמרנו, המחלה, טעם, רגע, לאן אני הולכת? רגע, אני לא הולכת למקום טוב. אוקיי. המחלה היא לא מחלה מתקדמת, אבל מה שהרג את רוב הילדים האלה ומנע מהם מלהיות מבוגרים, זה הסיבוכים המשניים, והסיבוכים המשניים האלה יכולים להיות חמורים וחריפים וקשים והרבה יותר מהמוגבלות המוטורית שיש לילד. ויש לנו קלסיפיקציות ואנחנו יודעים שככל שילד פגוע יותר מוטורית, ככה הסיבוכים המשניים גם הרבה יותר קשים. אבל גם ילד פגוע קלות יכול לפתח סיבוכים משניים קשים אם הוא לא מטופל כראוי. לפני כשנתיים היה לנו זכות יוצאת מגדר הרגיל שלא קורית לנו הרבה בישראל, כי הביאו לנו, עשינו איזשהו פרויקט מאוד מאוד גדול עם מחוז בסיביר שנקרא טיומן, והביאו לנו 50 ילדים מסיביר עם CP, שטופלו שם כל השנים במיטב הטיפולים שהמקום, זה מקום עשיר בצורה בלתי רגילה, כי יש להם שם נפט וגז והכל, נתנו להם באמת מיטב הטיפולים שם מבחינתם, מבחינתי, זה לא היו טיפולים שילדים האלה צריכים. הם קיבלו טיפולים בחשמל ובמגנטים ובמלח ובמסאז'ים, ובאמת לא היו קונטרקטורות, אני מוכרחה להגיד, הילדים האלה לא היו קונטרקטורות, אבל הם לא תפקדו בכלל. והילד הזה שאתם רואים כאן, פה, זה ילד בן 5, איגור, שבא אלינו וזחל על הרצפה, היו לו קלוסים על הידיים ועל הרגליים מהזחילה על הרצפה, אנחנו עשינו נס. מה הנס שאנחנו עשינו? קחנו את הילד הזה ביום הראשון, נתנו לו סדין קצרים ונתנו לו הליכון, ותוך יומיים הילד הזה רץ במסדרונות, והאימא בכתה מאושר, והטלוויזיה הייתה, ועשו כתבה בסיביר. מה עשינו בסך הכל? נתנו לילד את האמצעי שהיה חסר לו כדי לתפקד. זה פשוט, שוב, אני חוזרת לנושא הזה של הכיסא הגלגלים הממונע או משהו כזה. ילד לא הלך?
ילד הלך. כל מה שהיה צריך זה לתת לו את האמצעי ללכת, כי היה לו קשה לסחוב את עצמו, זה הכל. לפעמים המניעה של הסיבוך, והסיבוך מבחינת הילד הזה לא היה זה שהוא זחל על הרצפה. זה שבגלל זה שהוא זחל על הרצפה הוא לא יכול ללכת לבית ספר, כי לא מקבלים שם לבית ספר ילד שלא הולך. אז הוא הנידון להישאר בבית וללמוד עם מורה פרטית בבית, והיו שולחים לו את המורה הכי טובה בעולם. אבל חברים לא היו לו, את כל הצד הסוציאלי הוא לא היה מפתח, ברור שהוא היה נשאר מאחור ולא מגיע לשום דבר, או בקושי לשום דבר. ואנחנו רואים את הדברים האלה, מעבר, סליחה, לסיבוכים הגופניים, צריך תמיד לזכור שאם אתה לא נותן לילד את האמצעים, הוא נשאר מאחור והוא מוצא מהחברה באופן כללי. אז איזה סיבוכים יכולים להיות לנו? כמובן סיבוכים נוירולוגיים, אבל כל המערכת נפגעת. כל מערכת, אין מערכת אחת בגוף שלא יכולה להיות מעורבת בצורה כזו או אחרת. אם זה כמובן האורתופדיה, אם זה האור, סיפרתי לכם על הקלוסים של איגור, אבל בהמשך ילד עם CP קוואד קשה יכול לפתח גם פצעי לחץ וזיהומים משניים וכולי. אם זה זיהומים שנגיע למה לילדים האלה בכלל, אם בכלל יש זיהומים, מערכת הנשימה, הפרעות גסטרואינטסטינליות, אין דבר שלא יכול, הם לא סובלים אם אנחנו לא מטפלים כמו שצריך. אז ברור שילדים שנולדו פגים, יש להם סיכון גבוה, לפתח בעיה של נשימה, זה לא בגלל ה-CP, זה בגלל הפגות, ואנחנו יודעים שהרבה ילדים שיש להם גם CP, יש להם גם סוחבים איתם בגיל הצעיר, ריאות דיספלסטיות שלוקח להם איזה שנתיים כדי לעבור, והנה אתם רואים כאן את ה... אתם לא רואים, אתם תצטרכו להאמין לי, שאתם יכולים לראות כאן במצב האקוטי ריאות תקינות וריאות מאוד חולות של פג בפגייה, ואיך זה נראה אחרי כמה חודשים שכל הריאה היא כבר גרנולרית לחלוטין. אבל מעבר לעובדה של הילדים האלה יש מחלת ריאה, ואנחנו מצפים ב-BPD שהילד יגדל, ותוך עד גיל שנתיים הרקמת הריאה הבריאה תהיה מספיק משגשגת וטובה וגדולה, כדי שהילד ישאיר מאחורנית את הבעיות המשמעותיות שלו. אולי הוא יישאר עם איזה נטייה לאסתמה, אולי עדיין יהיה בסיכוי גבוה לברונכיוליטיס, כל מיני דברים כאלה, אבל אנחנו לא מצפים שמחלת הנשימה שלו היא זו שתטיל צל על ההתפתחות שלו בילדים האלה. אבל, לא, אנחנו לא צריכים להיכנס לזה, בהחלט יש את הילדים שעקב הפגות שלהם נותרים מחוברים למכונת הנשמה למשל. אז שוב, זה לא בדיוק סיבוך של CP, אני תכף אגיע לילדים שמגיעים גם להנשמה רק בגלל ה-CP, אבל הילדים האלה שנמצאים בסיכון גבוה ל-CP ויש להם גם בעיית ריאות כרונית, בהחלט עלולים למצוא את עצמם מונשמים לטווח ארוך. ואז אם הם מונשמים לטווח ארוך, במידה והם נשארים בפגייה, אנחנו למעשה ניתקנו את המעגל מהמעגל של ההתפתחות הנורמלית. אם הם צריכים להיות מונשמים עם טובוס כל הזמן, אז צריך לתת להם סדציה שלא יזיזו וישלפו את הטובוס, או יזוזו בג'רקים, או... ואז אנחנו בכלל מנטרלים את המוח שלהם מלהתפתח. אנחנו נורא טובים בלהחליף את הפעילות של הריאה. הכניס אוויר, להוציא אוויר, להכניס חמצן, להוציא חמצן, אבל אנחנו ממש לא טובים בלהחליף את הפעילות ההתפתחותית. אנחנו יודעים שיש חלון הזדמנויות של גיל צעיר, של פלסטיות, של מוח, שאי אפשר אחר כך לשנות אותו. ואם אנחנו ניקח את הילדים האלה בגלל שיש להם מחלת ריאה ונבודד אותם מהיכולת להתפתח, אנחנו נמצא ילדים עם הרבה יותר פיגור וסיבוכים. אז מה אנחנו עושים היום? אנחנו אומרים, אוקיי, הילד הזה צריך להיות מונשם. סלו טרכאוסטומיה, נעביר אותו למקום שיכול לקבל שיקום. אחר כך אני אראה לכם תמונות. בשיקום נשימתי באלין, אצלנו שזה המחלקת שיקום נשימתי לילדים היחידה בארץ, הפגים הקטנים שמגיעים, מחוברים למכשיר טרכאוסטומיה, כל התוכנית שלהם כל היום, היא לא איך נגמול אותם מהנשמה. עזבו, ננשים אותם, נטפל בזה. אנחנו יודעים מה לעשות עם הנשמה, זה לא כזה בעיה. זה בסך הכל מכניקה. העבודה העיקרית היא על לחבר את ההורים לילד חזרה ושיקחו אחריות עליו ויהיה את החיבור הזה, כי אנחנו יודעים שהפגים האלה בסיכון מאוד גבוה מבחינה זו לנטישות, להתעללות, כל מיני דברים כאלה. ודבר שני, נתחיל טיפולים התפתחותיים. וטיפולים התפתחותיים בסטינג שמתאים לגיל. ואז זה אומר שאנחנו כיסחנו את כל, הוצאנו את תחנת אחות מהאמצע של המחלקה, עשינו רחבה טיפולית, 9 בבוקר, כל התינוקות יוצאים מהמיטות על הרצפה, עם המטפלים, עם ההורים, מקבלים טיפולים, זמן הם מחוברים למכונות הנשמה. אז מה, הילד צריך לקבל טיפול התפתחותי, מכונות הנשמה ניידות הן היום בגודל כזה, הן יכולות ללכת לכל מקום. וכדי להוכיח את זה להורים שזה לא בעיה, אז אנחנו לוקחים את הילדים האלה לטיול בגן חיות. הנה, זה סבא עם ילד פג, עם BPD, בטיול לגן החיות, והם לוקחים את האחים ולוקחים את הזה, והמסר הוא לא שהילד צריך לראות פיל בגן חיות. זה לא כל כך חשוב לילד הזה בין השנה שעד עכשיו היה רק בבתי חולים לראות פיל. המסר הוא למשפחה,
יש לכם ילד ככל הילדים, החיים שלכם לא נגמרו, אתם יכולים לצאת איתו, אתם יכולים ללכת איתו לכל מקום, כן, זה דורש טיפה יותר התארגנות, אתם צריכו לקחת את הסקשן, צריכו לקחת איתכם את המדבד סטורציה, אבל נארגן את הכל, יהיה בסדר. זה מסר מאוד עקרוני למשפחות שעסוקות כל הזמן בחולי, הן עסוקות בדאגה, הן עסוקות במשקל ובנשימה ובזה, ושוכחות שיש שם ילד שהוא צריך להתפתח מבחינת קשר וחברות. אם אנחנו מסתכלים על לטווח ארוך הבעיות של ילדים עם CP, אז הדבר שהכי הכי מפריע להם, זה אם בגלל החולשת שרירים שלהם או הספסטיות שלהם, הם לא מצליחים לנקות את הריאות שלהם כמו שצריך. הם לא מצליחים לעשות שיעולים אפקטיביים, ואז אנחנו יכולים למצוא ילדים, וזה בדרך כלל ילדים בדרגה, אנחנו נגיע לדרגות שאנחנו מחלקים, מה שנקרא GMFCS5, הדרגה הכי קשה, קוואד הקשים, שמתקשים לפנות הפרשות, מפתחים דלקות ריאות, והדלקות הריאות האלה בסופו של דבר זה מה שגורם אותם, או שהורג אותם, או עוד יותר גרוע, מעלה אותם על מכונת הנשמה, שזה עוד פגיעה באיכות חיים שלהם. הם יכולים להיות ילדים שעושים אספירציות, אמרנו 80% מהילדים יש להם בעיות אכילה, לפעמים חלק מהבעיות אכילה האלה הם חוסר קואורדינציה וחוסר בליעת תקינה שגורם למזון להיכנס לריאות ואז הם עושים אספירציה, או שיש להם ריפלוקס, אנחנו יודעים שהילדים האלה הם בסכנה לריפלוקס מסיבי, ויכול להיות שהם עושים אספירציה של רוק, ויכול להיות שהם עושים אספירציה של אוכל, והריאות שלהם שוב סובלות. ולטווח הארוך יותר, ילדים האלה נמצאים בסכנה שאם מתפתחים להם עיוותים בשלד, אם מבחינה אורתופדית הם מתחילים לפתח סקוליוזיס מאוד מאוד קשה, ושוב, זה קורה בילדים המאוד קשים, זה לא קורה בניידים ניידים. ילד שהולך עם הליכון, מסתובב וזה, לא יפתח את הסקוליוזה. זה קורה בילדים ששוכבים במיטה ולא מפתחים בכלל טונוס שמחזיק אותם בשרירים. הם יפתחו מחלת ריאות רסטריקטיבית, שעוד יותר תפריע להם לפנות הפרשות ולחמצן את עצמם, וזה יכול להיות מאוד מאוד מסוכן. הם לפעמים מגיעים למצב שהם צריכים ניתוח לקיבוע חוליות ולנסות ליישר, ואז יש נקודה מאוד עדינה של מתי המצב גרוע עד כדי כך שאנחנו רוצים ללכת לניתוח שהוא ניתוח מאוד מאוד גדול, אבל לא עברנו את הגבול שכבר אי אפשר אפילו בניתוח להגיע לתוצאות משמעותיות. זה לא פשוט בכלל. אז הפינוי של הפרשות, זה הדבר הכי הכי חשוב בכל ילד עם בעיית שריר. אם זה ילדים עם CP, אם זה ילדים עם חולשת שרירים מסיבוכים אחרים, אם זה ילדים עם שיתוקים בגבהים שונים, הפינוי, הפרשות, אנחנו צריכים להשתעל. עכשיו, כשאנחנו עושים את זה, הכוח שאנחנו מפעילים הוא כוח אדיר. אתם יודעים, הרי המחלות מתפזרות, הווירוסים, כי בשיעול כזה אני יכולה לרסס את כולכם. כמו שכל אחד שחזר מטיסה וחטף את כל הווירוסים של המטוס יודע. אנחנו עושים את זה בעוצמה אדירה, כדי לפנות את דרכי הנשימה שלנו מאספירציה קטנה, מזיהומים, מנזלת וכו'. ככל שאנחנו משתעלים יותר חלש, אנחנו לאט לאט יהיה לנו שקיעה של הפרשות בחלקים שהם תלויי גרביטציה בדרך כלל, בחלקים הנמוכים ובאלוויולי הקטנים. אנחנו לא נפתח את הריאות, אנחנו לא נעברר אותם, ואנחנו בהדרגה נאבד ריאה אקטיבית, ובאופן פרקטי הריאה הפעילה שלנו תלך ותצטמצם. באזורים שלא מובררים מיד מתחילות לחגוג בקטריות וחוגגות שם, אנחנו נקבל דלקות ריאה חוזרות, ולפעמים זה מגיע עד כדי טרכאוסטומיה. וזה אומר שילד שיש לו שיעול חלש, אם אנחנו רוצים להתערב ולמנוע סיבוכים, אנחנו צריכים לעזור לו להוציא את ההפרשות האלה. מבחינה זו הוא לא שונה מחולה במחלת ריאות שההפרשות שלו מאוד סמיכות כמו ב-CF, ששם הבעיה היא בצמיגות של ההפרשות, לא בחולשת שרירים. אנחנו צריכים לעזור לו. והיום יש לנו אמצעים לעזור לילדים כאלה. אנחנו יכולים לעזור להם על ידי פיזיותרפיה נשימתית, אבל פיזיותרפיה נשימתית עוזרת רק בזה שהיא משחררת לנו את ההפרשות שכבר נמצאות בריאות. אם לילד אין כוח להעלות אותם למעלה ולהוציא אותם החוצה, הפיזיותרפיה הנשימתית לא תעזור. ולכן להפנות ילדים עם אספירציות חוזרות או חוסר יכולת להשתעל לפיזיותרפיה נשימתית, זה לא שווה כלום. אז הם יקבלו 20 דקות פיזיותרפיה נשימתית ביום, זה לא, עדיין יהיה להם 23 וחצי שעות ביום, שבהם הם לא ינשמו כמו שצריך. אז מה הפתרון? הפתרון הוא, במקרים הקיצוניים, א', כמובן להפסיק מיד את הנזק המתמשך לריאות, זאת אומרת, אם הילד עושה אספירציות חוזרות מאוכל,
אז חברים, הילד לא יכול לאכול, או אולי הוא יכול לאכול, אבל רק מרקמים מאוד שמחים שהוא לא נכנסים לו לריאות. או בקצב אחר, או בצורה אחרת, בתנוחה אחרת, זה צריך לעשות הערכה לזה. אם הילד הזה עושה ריפלוקס מסיבי, אז צריך לטפל בריפלוקס ולהפסיק אותו, ולתת לו סקוזנדק, לא מפסיק את הריפלוקס, רק מוריד את החומציות שלו. פותר את הבעיה של אזופגיטיס, אבל לא פותר את ההגנה על הריאות. ואם החוסר שלנו בשיעול, והחוסר יכולת לפנות הפרשות, אז יש לנו היום אחלה מכשיר שעושה לנו עבודה של שיעול. זה נקרא בעברות המשעל, המשעל הזה, שבעצם מה שהוא עושה, הוא פשוט עושה עבודה של אמבו משולב עם שואב אבק. נכון? מפוח אמבו, אתה לוקח, אתה מנפח, ואז הצד של המשעל פשוט שהוא השואב אבק, עושה ושואב. זאת אומרת, ניפחנו את הריאות, שאבנו את הלכה, ניפחנו את הריאות. עכשיו, לפעמים בשילוב עם פיזיותרפיה, אתה מזיז את ההפרשות, מנפח, מזיז את ההפרשות, שואב. יש טכניקות כאלה, אפשר לעשות את זה בפיזיותרפיה נשימתית, הפיזיותרפיסטים הנשימתיים הם מומחים בזה, אבל כל הורה יכול ללמוד לעשות את זה בבית. באמת שזה לא תורה מאוד גדולה. פעם המכשירים האלה היו נורא נורא יקרים, היום הם הרבה פחות יקרים, הם יותר ניידים, הם יותר נוחים, והם רק ילכו והצטמצמו, וזה ילך וייכנס יותר ויותר. אנחנו אולי ניכנס יותר באמת למה היכולת שלנו לעזור להורים. למה שיהיו בבית במשרה מלאה? ילדים יש מעון יום שיקומי, אז הם מגיל חצי שנה עד גיל שלוש במעון יום שיקומי, ואחר כך נכנסים למערכת של חינוך מיוחד אם הם צריכים, או גן רגיל עם סייעת. אבל כן, כשהם חולים, הם יהיו בבית. והרבה פעמים המשפחה משלמת על זה מחיר מאוד מאוד גבוה. אבל אנחנו יודעים שהסיכוי של הילד לשרוד, להצליח ולהתקדם זה רק אם הוא בבית. אם ניקח ונשים אותו במוסד, אין לו סיכוי להתקדם. אין, המוסד הכי טוב הוא לא טוב כמו הבית הגרוע. המשעל הזה אפשר להשיג אותו דרך קופות חולים, הוא כן נמצא בסל, צריך להילחם עליו, הוא כמובן באינדיקציה לילדים מונשמים. אבל גם ילדים עם חולשת שרירים, אפשר להתחיל להילחם עליו ולקבל אותו, תהליך מול כל הקופות. אפשר באופן פרטי לזכור אותו, לקנות אותו משומש מחברות שמתעסקות בציוד רפואי, כמו מטכניקה ואחרים. אבל יש אותו. יש לנו כאן אינטרנט? שי, יש לנו כאן אינטרנט? טוב, אז כולם יוציאו סמארטפונים בהפסקה הבאה, יכתבו משעל, ובאנגלית קוראים לזה in-ex, כאילו פנימה החוצה, in-ex סופלטור. אני אכתוב לכם את זה על הלוח, אם היה לי לוח. אני אכתוב את זה כאן, מה הבעיה? רגע. אני לא יכולה לכתוב על זה. טוב, נכתוב לכם את זה אחר כך. מערכת העיכול התחלנו לדבר אותה כי קשה לנו להבדיל אותה לגמרי ממערכת הריאות. כי קודם כל יש לנו את כל האזור הזה שהוא משותף. והאזור הזה הוא אזור מאוד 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 קריטי בתינוקות וילדים. אתם יודעים שתינוק נולד, קודם כל אין לו צוואר. תינוק אין כמעט צוואר. למה אין לתינוק צוואר? גם אין לו כמעט סנטר, נכון? התינוקות כולם יש להם מינימום סנטר. הסנטר והצוואר זה משהו שגדל בשנה הראשונה. זה חלק מהמנגנון, אני נסחפת קצת לכיוון של האכילה, אבל מה לעשות, זה מה שמעניין אותי. התינוק נולד עם מערכת מובנית שמגינה עליו מאספירציות. כי אתה לא יכול לצפות מתינוק שרק עכשיו נולד. שנייה לפני זה היה בתוך הרחם, מחובר לחבל הטיבור, ניזון משם, יוצא החוצה, רפלקס בסדר, תופס את הפטמה, איך הוא מסוגל לבדוק ולנשום ולעשות את הקואורדינציה עם הנשימה והבליעה? זה נורא קשה. אז יש כמה מבנים אנטומיים שעוזרים לתינוק שרק עכשיו נולד לעשות את הקואורדינציה הזו. קודם כל, יש לו אחלה שרירים לתפוס את הפטמה ולנוק ולעשות את הוואקום. שרירים שאנחנו מכירים אותם לכל תינוק שאנחנו נותנים את האצבע ויכולים להרים אותו. שריר שיכול להרים את התינוק על האצבע שלי, זה שריר אדיר. הלשון שלו הרבה יותר גדולה משל אדם מבוגר, יחסית לגודל של הפה, ממלאת את כל חלל הפה, והצוואר מאוד קטן, מה שגורם לפיגלוטיס להיות מאוד מאוד קרוב כבר לפיצול, כן, של הוושט והקרינה. אין הרבה מקום לאוכל ללכת לאיבוד. עכשיו, כשילד מתחיל לגדול, הצוואר מתחיל להתארך, הקריות האלה בלחיים נעלמות,
הסנטר הולך קדימה כך שיש לי פחות הגנה כאן על האזור הזה, ואז ילדים שיש להם בעיות מולדות, אבל הן היו ממוסחות על ידי זה שהיה להם את ההגנה האנטומית של תינוק, ההגנה הזו בעצם נעלמה, כי הילד כבר בגיל 4 חודשים וצריך להתחיל לאכול כמו שצריך, פתאום מתחיל לעשות אספירציות. הוא לא עשה לפני זה אספירציות, לפני זה הוא שתה את החלב מאוד יפה, ועכשיו הוא התחיל לעשות אספירציות, ומתחיל סיפור, למה הילד יידרדר? הילד לא יידרדר. הילד פשוט גדל, האנטומיה השתנתה, ומאחר וקודם הוא היה גבולי, עכשיו פתאום התחילות האספירציות. אז אנחנו רואים הרבה פעמים ילדים שבגיל צעיר הסתדרו דווקא עם האכילה, ומתחילים את האספירציות דווקא בגיל יותר מאוחר. מצד שני, יש לנו, עוד פעם, אני אפריד את זה לשתי אוכלוסיות, הפגים והלא פגים. פגים יש לנו בעיית אכילה משמעותית אחת. מכל מיני, כל הדברים התארגנו סביבם. קודם כל, תינוק יוצא מהבטן, הדבר הראשון, באופן אינסטקטיבי, שמים אותו על אמא, הוא תופס את הציצי, מתחיל לנוק, וזה הקשר הראשון עם האמא, ונעים לו וטוב לו, ופעם הבאה שהוא בוכה, הוא בוכה כי לא נעים לו, ועוד פעם מכניסים לו משהו כזה לפה, והרפלקס עובד, ופתאום נעים לו בבטן, והוא מבין את המעגל הזה של לא נעים לי, מה שאנחנו קוראים רעב, ואכילה, ונוצר הקשר הזה שכשאני רעב אני רוצה לאכול. עכשיו, בפגים קטנים שרק נולדים, קודם כל במקום הציצי החם והנעים של האמא, דבר ראשון תוקעים להם טובוס, ומכניסים להם את העירוי, וזה. אז כבר אפשר לעשות את כל התיאוריות הפסיכולוגיסטיות על, על כמה נזק זה עושה, בחיים לא נוכל להוכיח את זה, אבל זה לא נשמע נורא כיף ונורא בריא. דבר שני, מאכילים אותם בהתחלה בעירוי, אחר כך בזונדה, ואחר כך מצפים מהם לקשר את התחושות הלא נעימות בגוף שלהם עם רעב, כשיש להם עוד 1,000 סיבות אחרות להרגיש לא נעים, אז הקישור הזה הוא ממש לא ברור להם, אז מעגלי רעב סובה של פגים הם בעייתיים מאוד. בנוסף לזה, אם יש להם מחלת ריאות, אז הם גם נושמים נורא מהר. ואם הם נושמים 60, 70, 80 נשימות בדקה, נורא קשה לעשות את הקואורדינציה, בליעה מציצה, ולהספיק את ה... לבלוע בזמן לפני שאתה צריך לקחת את הנשימה הבאה. וחוץ מזה, בגלל שהם היו במשקל נורא נמוך, אנחנו מצפים בהם לא לאכול את ה-100, 110 קלוריות לקילו, אנחנו רוצים להכניס להם 140 קלוריות לקילו, לא סתם קשה לך עכשיו, תעבוד עוד יותר קשה, אתה צריך לאכול 30% יותר ממה שילד אחר היה אוכל, והיכולת שלנו להעשיר חלב אם הוא מוגבל מאוד, אז אנחנו רוצים שהם יגיעו לכמויות, אז, ותוסיפו לזה שההורים, הדבר, הם, אין להם הרבה מדדים על הבריאות שלהם, חוץ מזה שהם רוצים לראות אותו גדל. הרי כשאנחנו מדברים על תינוק, אנחנו חושבים על דבר מתוק, כזה עם הררי שומן וגומות חן. האכבר הזה שנולד בתור פג, צריך מהר מאוד להעביר אותו להיות משהו קצת יותר עם, שנראה כמו תינוק. אז יש לחץ פסיכולוגי, חברתי, זה להעלות את הילד במשקל. יש צורך שהרופאים כל הזמן לוחצים להעלות ילד במשקל, כי אנחנו יודעים שזה קריטי, התפתחות של המוח בגיל הזה תלויה בעלייה במשקל. ויחד עם זה יש לנו ילד שלא יודע לאכול, לא ניסה, איבד כבר אולי את הרפלקסים שלו, אין לו את הקישור של רעב סובה, כל הדברים ביחד, ויש לו יותר סיכוי לריפלוקס, ויש לו יותר סיכוי להפרעות בקשר עם ההורים, כן. כל הסיבות בעולם יש לו לא לאכול. חבר'ה, זה נס שפגים בכלל אוכלים לדעתי, באמת. ואנחנו רואים המון המון פגים, ומשום מה במיוחד פגיות, פגות, שמגיעות עם הפרעות אכילה קשות להערכה. הילד לא אוכל, והילד מתנגד לאכול, ואז המשפחה מנסה להכיל בכוח, ואז הילד, אם יש לו אינטליגנציה מינימלית, מבין, ובמיוחד אם יש לו גם ריפלוקס וכואב לו כבר שהוא אוכל, שיותר טוב לא לפתוח את הפה, ואז הוא סותם את הפה, ואז סותמים לו את האף כדי להכניס לו, ואז המצוקה הנשימתית גוברת, ואז הוא עושה אספירציה, ובסופו של דבר אנחנו מגיעים לילדים שמפסיקים לאכול לגמרי, מכניסים להם זונדה, גסטרוסטומיה, ממש מהלך מאוד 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 קשה, ואנחנו רואים את זה די הרבה. אז... נכון מאוד. תרשה לי להשאיר את זה להרצאה הבאה, השלישית שלנו, שיהיה שיקום, ואז אנחנו נדבר על שיקום אכילה. בסדר? וזה שיקום של ילדים על גסטרוסטומיה, זה גם שיקום. כן, השאלה היא, אם לא לקחת נניח, אוקיי, אז יהיה לו כמה אספירציות נניח, אבל אנחנו נשמור לו על היכולת אכילה. אז השאלה אם אתה יכול באמת לקחת את האחריות על, אז יהיה לו כמה אספירציות, האם אתה באמת יודע... לא, אני מעלה את זה כשאלה, כי אני באמת...
כי האספירציה הבאה יכולה להיות קטלנית. אז זה בעייתי. אז אם ילד עשה אספירציה פעם בשלוש שנים, לא הייתי רצה לעשות לו גסטרוסטומי, אבל אם ילד בשנה היו לו שלוש דלקות ריאות, אז זה כבר מתחיל להיות יותר מסוכן. חוץ מזה שגם ילד על גסטרוסטומי, הרבה פעמים אפשר לנסות לשמר לו את התפקודי אכילה, לשמר לו את התפקודי פה, זה בעייתי, זה לא פשוט. עכשיו גם נשאלת השאלה, למה שילד כזה ישתפר מבחינת תפקודי האכילה אם הוא לא יכול היה לבלוע, אם יש לו בעיית בליעה. זה משהו אחר. ועל פמיליה דיסאוטונומיה אני יכולה, אני עבדתי ביחידה לפמיליה דיסאוטונומיה בהר הצופים עם חני מעיין, ופמיליה דיסאוטונומיה לא ישתפרו, ושלא ימכרו לך שהם ישתפרו, הם לא יכולים לאכול. הם יכולים לאכול. הם יכולים לאכול, אבל הם יעשו אספירציות. ואז אתה יכול לשקול איכות חיים מול זה. וזה באמת דיון פילוסופי עמוק שתלוי ברצון הבחור או בחורה, ברצון המשפחה, וכמה שנות חיים אתה מוכן לוותר עליהם למען השיתוף החברתי ביכולת לאכול. איבדנו הרבה חולים עם דיסאוטונומיה שאכלו יפה עד שהם עשו את האספירציה הקטלנית. יש לי פרצוף כרגע מול הראש של ילד שנחלק, בחור כבר היה שנחלק מפיצה. אבל עם דיסאוטונומיה זה לא, זה באמת לא פשוט. אבל אנחנו מדברים עכשיו על CP. ו-CP אפשר לשחק הרבה פעמים עם המרקמים ועם היכולות שלהם, וצריך לזכור שהרבה פעמים, למשל, האכילה שלהם יכולה להיות מושפעת גם מהפיגור שלהם, זאת אומרת, הלימוד הוא מאוד איטי, ושם צריך הרבה השקעה בללמד אותם לאכול. אז אנחנו היינו, אבל התחלנו בפגים, בואו נשאר רגע בפגים. אז לפגים יש הרבה סיבות לא לאכול, ואם חוץ מזה יש להם גם הפרעה נוירולוגית, שהיא התחלה שבסופו של דבר תתפתח ל-CP עם פגיעה במנגנון הקואורדינציה, זה יכול בכלל להפיל אותם על הקרשים. עכשיו, ילדים עם היפוקסיק, איסקמיק אנצפלופתי, הם בעיקר נוטים להיפגע בבאזל גנגליה, ואז הרבה פעמים יש לנו פגיעה באכילה עם היעדר של רפלקס בליעה, ואני עוד לא ראיתי ילד עם פגיעה משמעותית, עם היעדר של רפלקס בליעה בחודשים הראשונים, שזה חזר לו בהמשך. אני לא יכולה להגיד שאני התייאשתי ואני ממשיכה לעקוב אחריהם ולשלוח אותם לעשות עוד וידאו פלורוסקופיה ואולי לנסות משהו כזה, אבל הילדים שכבר הולכים ומדברים והכל, זו פגיעה מאוד מאוד עמוקה, פגיעה בתפקודי הבליעה שלהם בהיפוקסיק איסקמי. אז... כן, כן. אני לא מצאתי. אני לא אומרת שאין. אני לא מצאתי. הילדים הכבדים, ההיפוקסיק איסקמיק הכבדים, לא הצלחתי להגיע איתם לאכילה. כמובן, יש מקצבים הרבה יותר קלים, כאלה שכן יכולים לאכול, שיש להם רפלקס מתחה. אבל ילד בלי רפלקס בליעה, אין לנו דרך לשפר את זה. ואם זה לא חוזר הרפלקס בריאה בחודשים הראשונים, הוא לא יתושש בגיל שלוש פתאום. זה בעייתי. יש מעט מאוד ילדים שעושים דלקות ריאה בגלל אספירציות של רוק. הרבה יותר מזה, הרוק הוא מפגע. הוא מפגע סביבתי, חברתי, הוא לא נעים, הוא מריח, הוא עושה בעיות, יש להם לפעמים ריח רע מהפה ואבנית שמצטברת, וכל סיבות טובות לטיפול, אבל בדרך כלל זה לא גורם לבעיה ריאתית. היום יש כמה דברים שאפשר לעשות. אם זה ילד עם אינטליגנציה, הטיפול הכי טוב זה טיפול התנהגותי, שעושים אצל קליני תקשורת, שמלמדת אותו כל דקה לעשות, ליצור בולוס ולבלוע, כי בדרך כלל זה בא מחוסר מודעות והפרעה סנסורית. אפשרויות אחרות זה, מלמדים אותם לעשות, לשמים להם כזה בד מגבת, כמו של כאלה שחקני טניס, מלמדים אותם לעשות ככה כל שתי דקות. זה בצד ההתנהגותי. בצד הטיפולי ממש, המדבקות האלה, לא ראיתי ילד שזה עזר לו לריור. זה עוזר לפעמים להורדה של הפרשות בריאות, ויש לזה מחיר כי הם יותר צמיגות, אז צריך לראות אם הילד לא מתקשה להפריש אותם, הסקופודרם. יש תרופת פלא נפלאה שאין להשיג אותה בארץ, ועוד לא הצלחתי להביא אותה לכאן, חוץ מלמשפחה אחת, קוראים לזה גליקופירולט. זה אנטי-היסטמין שמאושר בארצות הברית לשימוש כאנטי-היסטמין, והוא ידוע, קוראים לזה רובינול. ומשפחות שיש להם הם יכולים להביא מחוץ לארץ, גם הרבה משפחות עם דיסאוטונומיה מצליחות להביא את זה לארץ. רובינול, גליקופירולט, זה ממש עוזר לריאות, ממש. זה מאושר בארץ רק לאינדיקציה אחת, כטיפול לחתולים עם אלרגיות. והיה לי מטופל... היה לי מטופל שאבא שלו היה וטרינר, והוא קיבל טיפול.
ומסוג הדברים שאני לא רוצה לדעת. יש, אפשר, שווה, אם את מצליחה להשיג את זה, לשבת ולקרוא את, את כל הספרות, אבל יש 5 מיליגרם ו10 מיליגרם, ומתנסים טסט דוס, זה בסך הכל אנטי-סטמין, התופעות לוואי של זה, הן לא רציניות, זה, לא, זה לא עושה ישנוניות. כן, זה מוריד כתופעת לוואי, ואחד התלונות באנשים שמקבלים את זה, זה יובש בפה. למה? אני לא יודעת למה. לא, זה... זה ספציפית מוריד דווקא את הריהו. אוקיי, ריפלוקס, דבר נורא נורא חשוב. הרבה ילדים יש להם, עם צרכים מיוחדים אמרנו, ופגים יש להם ריפלוקס. מאוד חשוב לנסות למנוע את שני הדברים. א', את האספירציות, כמו שאמרנו, וגם ילדים שלא עושים אספירציות. אם יש להם אזופגיטיס, זה יכול לגרום להם ל... כאבים, ובעקבות זה שהם יפסיקו לאכול, אז חשוב לתת את הטיפול להורדת חומציות, ולזכור תמיד שהורדת החומציות לא משנה את הריפלוקס, פשוט מונעת את, את האזופגיטיס. אבל חשוב לזכור את זה. אני דרך אגב בעד לתת ניסיון טיפולי, ולא להתחיל לשלוח לפי-אג'מטריות, שזה עוד פעם אינבזיבי, ועוד פעם תוקעים להם 24 שעות זונדה, ואז כאילו, עזבו, תנסו לתת שבועיים זנדק, תראו אם זה עוזר או לא עוסק, אבל אל תצפו שזה יעזור תוך יומיים, כי לילד לא אוכל, כי הוא זוכר שזה כואב לו, אז הוא צריך להתרחק מהכאב כדי לחזור לאכול, זה לא בבת אחת עוזר. כן, צריך לתת את זה, צריך לתת את זה זמן. חשוב מאוד לזכור בילדים עם CP את העניין הנושא הזה של עצירות. רובם סובלים מעצירות, והעצירות הזו יכולה להיות עצירות שממש פוגעת מלתפקד. כי אם אתה כל הזמן עם כאבי בטן וגזים ואי נוחות, זה גם גורם לחוסר תיאבון, אז זה פוגע בתזונה, וגם מפריע להם בפני עצמו. מאוד חשוב לטפל בזה, ולזכור שהרבה מהילדים האלה, אנחנו יודעים שככל שהילד יותר נייד, כך יהיה לו פחות עצירות. זאת אומרת, ילדים שהולכים, עומדים זה לא מספיק לפי הספרות, הולכים, זה מאוד משפר להם את העצירות, זה גם משפר את הנשימה. עצירות קשה מאוד יכולה ללחוץ עד כדי כך שזה גם כן מפריע לנשימה. אז חשוב לדעת לטפל גם בזה. אנורקסיה של פגות, או סליחה, אנורקסיה, בוא נגיד את זה ככה. אני יותר רוצה לא כל כך להתייחס לאנורקסיה של פגות דווקא, אלא מה שנקרא אינפנטייל אנורקסיה, אנורקסיה של תינוקות. אין לזה שום קשר לאנורקסיה של מתבגרות, בעיה קשה וחמורה שאתם יודעים עליה יותר ממני. אבל אנורקסיה של הפגים היא בדרך כלל מתפתחת דווקא בילדים בריאים. לא של הפגים, של הילדות. למה זה מתפתח בילדים בריאים? זה במאמר מוסגר. ילד שהטמפרמנט שלו והצורך שלו בעצמאות קצת שונה מזה של אמא. אמא מאוד רוצה שהכל יהיה נקי ושהאוכל ייכנס לתוך הילד, והילד דווקא רוצה לשחק עם האוכל ודווקא רוצה להחזיק את האוכל, והאמא לא נותנת לו, ומתחילים להיכנס לאיזה ריב, והילד, אם הוא מספיק עקשן, סוגר את הפה ומסרב לאכול. והרבה פעמים בזה שאתה בייעוץ חד פעמי במרפאה אומר לאמא, תרדי מהילד, תני לו את הבמבה ביד, תתני לו עוד כפי, תני לו לשחק, אז יהיה אוכל, יהיה לכלוך, תנשמי עמוק, זה יעבור, זה פותר את הבעיה. אבל לפעמים הם נכנסים לאיזשהו מאבק כזה, שבסופו של דבר הילד סוגר את הפה, מתחיל לרדת במשקל, אז הלחץ עוד יותר גדול, אז מתחילים בכוח להכיל את הילד, ונכנסים למאבק, ומגיעים לילדים שמכניסים להם זונדה וגסטרוסטומיה, למרות שהיה להם, לא היה להם כלום. ואחר כך לך באמת תעשה להם שיקום אכילה, אחרי שהם כבר לא אכלו חצי שנה או שנה. אז המקומות האלה שיש, קשה מאוד להבחן אותם, כשבאים לכם למרפאה ויש לכם 5 דקות לראות ילד, ויש לכם בתור עוד 35 ילדים שמחכים, כי הדבר הכי טוב זה פשוט לראות את האינטראקציה תוך כדי האכילה בין האמא לילד. וללכת לראות מה קורה כשהאמא מנסה להכיל את הילד. עכשיו, קשה לכם להכיל את זה במרפאה, ברור. ולכן, נבקשים, בדיוק, היום הרעיון הכי טוב זה תסריט, ותבקשו מאבא מזה להסריט, אבל להסריט לא רק איך שילד מאוכל לידי האמא. כי אולי הוא מאוכל לידי האמא, אבל רוב הזמן הוא אצל המטפלת. רוב הזמן הוא אצל הסבתא. רוב הזמן הוא אצל מישהו אחר. זאת אומרת, בוא נראה מה הסטינג שהילד הזה מטופל בו ונראה מה קורה שם. אתם מכירים את המטפלות האלה שזכות קיומן הוא על היכולת שלהם שאצלי אין ילד שלא אוכל? במיוחד הפגים האלה, האמא תחפש את המטפלת שיש לה ניסיון בלהכיל ילדים. ולפעמים היא מאוד מאוד נמרצת. טוב, ברגע שהילד לא נעים לו ולא טוב לו במערכת העיכול,
אז קודם כל זה מגביר את העצבנות שלו. עכשיו, כשיש לכם ילד ציפי והוא מפגר והוא גם בוכה כל הזמן, אפילו בלי פיגור, סתם ילד ציפי שגם קשה למוטורית והוא גם בוכה כל הזמן, לך תדע אם הוא בוכה כי הוא מפרקס, הוא בוכה כי כואב לו בגלל הספסטיות, כואב לו בגלל שיש לו פריקת ירך, כואב לו בגלל שזה אולי יש לו עצירות. זה מאוד מאוד קשה. עכשיו, כמה שילדים יותר בכיינים, ככה התגובה של הסביבה שלהם פחות נעימה, כי אין סבלנות כבר, די, ההורים גם גמורים מעייפות, הסביבה לא רוצה לטפל בהם, ואז יש מעגל של דחייה משנית לזה, ולא תמיד אנחנו מוצאים את השורש של העצבנות הזו. חוסר עליה במשקל, כמובן, תת משקל, אנחנו יודעים בילדים האלה, כל פוטנציאל גדילה שאנחנו רוצים, התפתחות מוחית אנחנו רוצים, אז תת תזונה זה אבי אבות הטומאה בכל הילדים האלה, כי תת תזונה זה התמונה הקלאסית של ילד עם CP, נכון? ילד נורא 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 רזה. זה לא חלק מ-CP, זה חלק מהחוסר יכולת שלנו לספק תזונה אמיתית ונכונה לילד, וזה אומר שהוא יהיה יותר פגום מבחינה התפתחותית, יהיה לו יותר זיהומים כי אין לו יכולת לטפל בהם, ואם הוא יותר, ברגע שהוא יותר מבוגר, יתחילו גם פצעי לחץ. אז התזונה היא מאוד מאוד חשובה, ואנחנו צריכים לדאוג לזה שהתזונה שלו תהיה עשירה ומתאימה ונינוחה, ואם הילד לא מסוגל להגיע לתזונה, אז יש ויכוח גדול מאוד בספרות, אבל אני בהחלט אומרת, תשימו את הגסטרוסטומיה, הילד יכול להמשיך דרך הפה לאכול כמה שהוא יכול, תשלימו את התזונה בגסטרוסטומיה, העיקר שהילד לא יפתח את הדברים המשניים האלה, וארוחה, זה חשוב נורא לנושא חברתי ולנושא תפקודי והכל, אבל העדיפות לאכילה, ואני אומרת את זה דווקא בתור מישהי שנורא חשוב לאכילה, היא צריכה להיות משנית למצב תזונתי טוב בילד שלא מתפתח. ילד שרץ ומתפתח והכל, תעזבו אותי שיהיה רזה לגמרי, אבל הוא רץ ומתפתח והכל, אז זה משהו אחר. עכשיו, כשאנחנו יודעים שיש ילדים שיש להם מחלת ריאות, ויש להם את התזונה, יש להם יותר סיכון לכל מיני זיהומים. אתם יודעים, יצאו גם הרבה מאמרים שילדים עם צרכים מיוחדים הם אלה שפיתחו את הסיבוכים של ה-H1N1, באופן חסר כל פרופורציה לכל אוכלוסייה אחרת, והם גם היחידים שמחוסת הילדים שמתו בסוף מהמחלה. המקרה הראשון של השפעת הזו, שהיה בארץ, היה של ילד שהמטופל אצלנו באלין. דני, אתה זוכרת רפאל כהן? בכל אופן, ילד שלא משנה, הוא לא היה CP, הוא כנראה קורנליה דלנגה, אבל ילד שהיה מונשם בגלל הרניה דיאפרגמטית מהלידה, הגענו לזה שגמלנו אותו מכונת הנשמה, עמדנו להוציא לו את הטרכאוסטומיה, ואז יום לפני שהגיעו החיסונים לארץ, חטף H1N1, פולמיננטי, קשה היה להנשים אותו, אי אפשר, הוא יצא מזה עם ברונכיוליטיס אובליטרנס, עברו מאז 4 שנים, הוא לא חזר לנשום לבד, הוא נשאר תלוי במכונת הנשמה, לפני 3 שבועות הוא יידרדר, כל הריאות שלו בולות, הוא שוכב בפיקו בעין כרם, אל תשאלו. הילדים האלה נמצאים בסיכון לשפעת, וחשוב נורא שכל הילדים האלה יקבלו את כל החיסונים שרק אפשר לדלקות ריאה ולשפעות, וגם אם אתם תופסים את זה מספיק מוקדם ויודעים, כמובן שאם הם פגים אז הם זכאים גם לחיסון של RSV, אבל גם ילדים אחרים, אני אומרת את זה באופן כללי, אם אתם רואים ילד פגוע נוירולוגית עם חולשת שרירים, תילחמו על החיסוני RSV בשבילם. כן, זה לא בסל, זה לא באינדיקציות, זה דורש ועדת חריגים. לא, פגים כן, אבל ילד שהוא לא פג. פג ועכשיו... כן, הורידו את זה עכשיו בסל החדש ש... ובשנה הבאה יורידו את זה עוד פעם, את ה... נכון, עכשיו? נכון. אוקיי. כשאנחנו חושבים על שיתוק מוחין, הרבה פעמים אנחנו אומרים, אוקיי, נוירולוג צריך לראות אותו ואורתופד צריך לראות את זה. עד עכשיו דיברנו על נשימה ועל גסטרואנטרולוגיה. כן, נוירולוג צריך להיות בתמונה, הרבה פחות ממה שבדרך כלל חושבים. במה הנוירולוג מטפל? הבחנה כבר יש לנו, נכון? אז מה יש לנו לטפל? יש לנו טיפול בתנועות לא נכונות וטיפול באפילפסיה אם יש. זה הדברים שהוא יכול לעשות. עכשיו, ברגע שאנחנו מדברים על טיפול תרופתי, אז זה הפרעת תנועה. מבחינתי ספסטיות זה הפרעה בתנועה. ברגע שאנחנו מדברים על טיפול תרופתי, הטיפול התרופתי לספסטיות הוא לא כל כך טוב אם אנחנו מדברים על טיפול שניתן דרך הפה. אוקיי? נגיע למשהו.
אנחנו לא מוצאים את התרופה האידיאלית שתוריד לנו טונוס ברמה שתאפשר לילד זינוק מבחינת התפקוד שלו, בלי שיהיו לו תופעות לוואי מאוד טובות. מה המטרה שלנו בעצם בטיפול הנוירולוגי או התרופתי? קודם כל, להקטין כאב עם הספסיות, הזו יכולה להיות מאוד מאוד כואבת. מישהו מכם מתעורר פעם באמצע הלילה כששריר נתפס? תחשבו על מה זה לחיות עם שרירים דפוסים. זה כאבים, זה יכול, יש ילדים שמשקיעים. עכשיו, בנוסף לזה, אנחנו מנסים להילחם בהתאפסות של השרירים על ידי שאנחנו דורשים מההורים לעשות כל הזמן מתיחות. תנסו לעשות שפגאט, כאילו זה כואב. וזה מה שאנחנו דורשים מהילדים האלה לעשות כל הזמן, מתיחות. אנחנו רוצים לטפל בכאב, אנחנו רוצים כמה שיותר להקטין את הסיבוכים של הספסטיות הזו. כי אמרנו, הספסטיות בעצם השריר היותר חזק מנצח, ואז אנחנו רואים גפיים מקובעות, מעוותות, שלא מסוגלות להשתחרר, ועם הזמן זה הופך להיות מהפרעה של רקמת שריר להפרעה של המפרק, ואז אנחנו מפתחים מה שנקרא קונטרקטורות, שכבר לא נצליח לפתוח את היד גם עם טיפול וגם עם הזרקה וגם זה, כי זה יהיה כבר בלתי הפיך. אנחנו רוצים להביא את הילדים האלה למנח תקין. מה זה מנח תקין? חשוב לנו נורא שילדים האלה מסוגלים לשבת. כי אתה לא יכול להיות באינטראקציה עם העולם אם אתה שוכב. אני כבר לא מדברת על לעמוד. ברור שאנחנו רוצים שהם יעמדו. אנחנו רוצים שהם יהיו במידליין, כדי שהם יוכלו לאכול כמו שצריך, כדי שיוכלו לשחרר יד כדי להחזיק משהו, כדי שיוכלו להיות בקשר עם הסביבה. אז זה סיבה מספיק טובה בשביל לתת טיפול, כדי לשחרר אותם מכל מיני תנוחות שמעוותות אותם. אנחנו רוצים לחזק אותם. וצריך לזכור שהשרירים הספסטיים, למרות שהם מתוחים, הם לא חזקים. הם הרבה פעמים שרירים מאוד מאוד חלשים. אם אתן להם, תיתן להם טיפול שישתחרר אותם, פתאום החולשה הזאת ימצא. ואז אנחנו רואים כל מיני מקרים, שאנחנו עושים כל מיני פרוצדורות מאוד גדולות כדי לשחרר ספסטיות, ופתאום הילד מתמוטט. כי השריר עצמו מאוד חלש, אחר כך הוא צריך שיקום כדי לחזק את השריר. כי השריר הזה הוא לא שריר שעבד כמו שצריך כנגד כוח, הוא שריר שלא תפקד. אז אנחנו רוצים להגיע לטונוס הזה שלא יהיה גבוה מדי, אבל גם לא יהיה נמוך מדי. ואנחנו רוצים לדאוג לזה שלא יתפתחו לנו דפורמציות, אם זה קונטרקטורות בגפיים ואם זה בגב. אתם זוכרים, דיברנו על הסקוליוזיס הקשה שיכול להתפתח. באופן עקרוני זה מצפן הספסטיות. כשאנחנו מסתכלים על ספסטיות, אנחנו אומרים ככה, אם הספסטיות מערבת את כל הגוף, או היא מערבת רק אזור אחד בגוף. האם הספסטיות הזו היא קבועה? או שהיא משתנה, או זאת אומרת, מה זה משתנה? זאת אומרת, אני אקח את הילד הזה, אני אכניס אותו לבריכה, אני אתן לו טיפול טוב עם מסאז', אני אעבוד איתו ואני ארגיע אותו ואני אשאיר לו מוזיקה, ופתאום הטונוס שלו השתנה והוא הרבה הרבה יותר רגוע. אחר כך הוא יתעצבן והוא יעלה טונוס, אבל זה רוורסבילי. אם זה כללי כל הגוף, זה דורש טיפול מסוים. אם יש לי רק גפה אחת ספסטית, אני יכולה לכוון את הטיפול רק למקום הזה. אז אם יש לי גפה אחת ספסטית ולא כל הגוף, אני יכולה לנסות לטפל בשריר ספציפי שגורם לגפה הזו להיות ספסטית. והטיפול היום, כשאנחנו מדברים על טיפול נקודתי לספסטיות, זה הבוטולין. הבוטולין הרעלן שנקשר לסינפסה והוא יכול לשחרר את השריר, זה רוורסבילי. זאת אומרת, זה עובד רק לשלושה עד שישה חודשים ואז צריך לחזור על הטיפול. עכשיו, צריך לזכור שזה לא עוזר לשחרר את השריר. הילד לא יודע מה לעשות עם השריר המשוחרר. אם אתה רוצה שזה יגיע לכדי אפקט אחרי שעושים את הטיפול הזה, כמה ימים אחר כך כשזה כבר נתפס הבוטולין והתחיל להשפיע, חייבים לעשות טיפול לחזק את השריר, כי כמו שאמרנו, השריר הזה לא עבד אף פעם. הוא חייב לעשות תהליך של פיזיותרפיה משמעותית בתקופה הזו, כדי שהוא ידע לתפקד עם זה. ואם אנחנו נחכה לתור בקופת חולים בעוד חודשיים שיתפנה להם, כבר הפסדנו חצי מהזמן שהבוטוקס עובד. אז אנחנו חייבים לתכנן את זה מראש. אנחנו, זה שאלה מאוד גדולה, אנחנו בדרך כלל לא נותנים את זה לפני גיל שנתיים, פשוט עניין של מינונים והשפעה כללית והכל. יש לנו את, אם זה כל כך טוב, אם שאנחנו משחררים זה כל כך טוב, וזה עובר אחרי שלושה חודשים, למה לא ניתן טיפול קבוע? יש טיפול מאוד מאוד ותיק, זריקות של פנול. פנול הורג את העצב. הרגנו את זה, ואז השריר משוחרר לגמרי. אבל הפנול הוא לכיוון אחד ולא יותר. אנחנו החלשנו את השריר הזה, אין לי אחר כך איך לחזק אותו. גמרנו, יש לי בעצם, הפכתי שריר ספסטי לשריר עם שיתוק פלסידי. זה יכול לעבוד לי באנשים מסוימים שאני לא מצפה שהם יזוזו בכלל, עם פגיעות מוח מאוד מאוד קשות או דברים כאלה, ואני רוצה למנוע מהם כאב, אני רוצה שאפשר יהיה לטפל בהם מבחינת היגיינה, אני יכולה להשתמש באמצעים כאלה. אבל אם אני עושה את זה בשביל תפקוד, פנול זה ממש לא ה... בוא נגיד שאם אני עושה את זה בשביל תפקוד,
לגמרי, ובסופו של דבר מפתחים נוגדנים. אבל מה? אנחנו יכולים בזמן הזה לנצל את חלון ההזדמנויות ההתפתחותי, שהילד יכול ללמוד לעשות משהו, ואחר כך להמשיך לחזק את זה באמצעים אחרים. אנחנו יכולים ללמד אותו ללכת, אנחנו יכולים שהוא לא היה מסוגל לגמרי לפני זה, ואחר כך לראות אם הוא הגיע להליכה, אולי אנחנו נרצה לעשות ניתוח אחר כך כדי לשנות את הספסטיות לאופן קבוע, אבל קודם אנחנו רוצים לראות את הפוטנציאל השיקומי. אז יש כל מיני אופציות. או שהמינון לא היה מתאים, או שהוא זרק לשריר הלא נכון, או שהוא לא קיבל טיפול מספיק ונכון ומתאים אחר כך. צריך לעשות הערכה של כל הדברים האלה. כן, אורתופדים עם נוירולוגים, כן. אתה מזריק את זה לבנדל של שריר. אבל אתה יכול לשים, לפי הכמות, זה יתפוס כמה שיותר בנדלס. אתה יכול לשים מעט, זה ישפיע על מעט, ואתה יכול לשים הרבה, זה ישפיע על הרבה. נכון. זה, המטרה שלך בעצם זה באמת להגיע לבלנס הזה, במינון הנכון, שאתה תשתק את השריר, אבל לא יותר מדי. שזה אומר, אתה תפגע בחלק מהתפקוד של השריר, אבל לא בכולו. זה בעצם המטרה שלך. וזה אומנות. וזה אומנות שכל אחד יש לו את הפטנטים שלו איך לעשות אותה. זה דוז דיפנדנט פר ילד, בוודאי. אתה תיתן יותר, אתה תקבל יותר, אבל גם כשאתה תיתן יותר, אז חלק מזה יספק בדם, ואנחנו, בזה אנחנו לא כל כך רוצים, כי אם זה ירוץ למקומות אחרים ויעשה לנו שיתוקים במקומות אחרים שלא תכננו, זה לא כל כך טוב. שלא לדבר על זה שזה עולה יותר מאשר מים מינרלים מפיג'י, זאת אומרת, זה נורא נורא יקר. אז אנחנו רוצים להשתמש בזה במיליליטרים, ממש, לכוון את ההפנה. והיום בסל, אתם יודעים שבסל הבריאות יש רק שריר אחד בעולם מבחינת בוטוקס. רק הגסטרוקנמיוס. ילד לא יכול להזיז את היד, אז מה? זה לא בסל. אוקיי? שהמשפחה תקנה את זה לבד. רק זה. למה? כי בעולם עשו דאבל בליינד רנדומייז סטאדי רק על השרירים האלה. ואחר כך אמרו, אוקיי, זה עבד על זה מאוד יפה, בואו נתחיל לתת גם במקומות אחרים. אבל לא עשו עוד פעם דאבל בליינד רנדומייז סטאדי על כל זה. נורא קשה לעשות ניסויים כאלה בילדים. אז עוד לא פרסמו את הניסויים על היד, ולכן בינתיים זה לא בסל התרופות. כן. קרנות. המדינה הזו הרי זה עמותות וקרנות, נכון? קרנות לטיפול בבוטוקס וקרנות לטיפול בזה. אפשר ללכת לכל המרפאות הפלסטיות ולבקש מהם את השריות בבקבוקים. בדיוק. שם הם נותנים כמויות ולא אכפת להם. אבל יש הרבה מרפאות של נותנות טיפול בבוטוקס שבסוף היום הם אוספים את השריות ואומרים לו מזכירות, מי רוצה? יש שתי חברות, דיספורט ובוטוקס, שמביאות את זה, זה אותו חומר. זה אותו חומר. טוב, יש החומר האנטי-חולינרגי העיקרי שמשתמשים בו להורדת ספסטיות, זה הבקלופן. הבקלופן האורלי בכדורים, אנחנו תמיד מנסים אותו קודם כשאנחנו רוצים תרופה. זה עוזר לפעמים, אבל באמת לא באופן מאוד מאוד רציני, כי אתה לא יכול להגיע למינונים מספיק גבוהים בשביל שזה יגיע באמת להתרכז במקומות כמו שצריך, ויש לזה גם תופעות לוואי, לפעמים קצת באמת יש נוניות בהתחלה ודברים כאלה. יש כל מיני ניסיונות לטפל בכל מיני טיפולים מכל מיני קבוצות. לא ראיתי שום דבר מאוד משמעותי בילדים עם סיפי. בהפרעות תנועה אחרות יש הרבה מאוד טיפולים מאוד יפים היום. אז אם אנחנו רוצים כן לתת, הגענו למשאבה. מה עושה המשאבה? המשאבה בעצם אומרת, אוקיי, אני רוצה לתת את הבקלופן בכמות יותר טובה, ואני רוצה לשים אותו לתוך השריר, אז אני אתן אותו לתוך תעלת השדרה. הבקלופן שלא עובר את הבלאד בריין בריר בצורה אחרת, יגיע לשרירים וירפא אותם. זה באמת נכון, הכל מאוד נכון. אבל מה? זה לאו דווקא משפר תפקוד. כי אם היה לי ילד מאוד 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 ספסטי, ועכשיו נתתי והפכתי אותו לילד מאוד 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 פלסידי, זה לא אומר שעכשיו הוא יכול ללכת. ובסופו של דבר, היום הטיפול הזה, הוא ניתן רק בשתי אינדיקציות. ילד שהוא כל כך ספסטי, שכואב לו כל הזמן והוא סובל, וילד שאי אפשר לטפל בו, ילד הוא מבוגר, שאי אפשר לטפל בו מרוב זה שהוא ספסטי, ולכן צריך לתת לו את הבקלופן הזה כדי שהוא, אפשר יהיה להחליף לו חיתול. יש מקומות בעולם שמדווחים על שימוש בבקלופן ברמה כזו שהם יכולים לנטר את זה, כן במינון שיאפשר לילד תפקוד יותר טוב בלי פגיעה. אני בארץ עוד לא ראיתי כזה.
אני לא ראיתי המון ילדים, אבל באמת זה בגלל שהם לא כל כך מגיעים למערכות השיקומיות. כי זה בדרך כלל הילדים שמקבלים את זה בסופו של דבר, זה לא הילדים השיקומיים, זה הילדים שהם GMFCS5, זאת אומרת, הילדים עם התפקוד הכי הכי נמוך, שאין להם שום פעילות, ואתה באמת רוצה להקל על חייהם יותר מכל דבר אחר. או למשל משותקי חוט שדרה, שממילא הם לא השתמשו באגפיים, והספסטיות הזו מאוד מאוד מפריעה לתפקוד בהם, אז אתה שם את זה כדי לטפל בהם. חזרה ללכת עם הבקלופן? מעולה. מעולה. אז אני אומרת, אני לא במרכז הנכון כדי לראות את זה, כי בהדסה עושים מעט מאוד באמת, ואני רואה את הילדים משם, וילדים מתל השומר הולכים לשיקום בתל השומר, ובדנה גם עושים הרבה כאלה. זה משהו שייכנס וייכנס יותר ויותר, ואנחנו נראה אותו. אפשרות אחרת, שהיא חלופה, אם אנחנו אומרים, אוקיי, אנחנו רוצים ש... השריר המסוים הזה יעבוד יותר חלש, זה להיכנס ולחתוך חלק מהעצבים שמובילים אל השריר הספציפי הזה, וזה ניתוח שקוראים לו דורזל ריזוטומי, נכנסים וחותכים ממש חלק מהסיבים שמובילים לשרירים בגפיים התחתונות, בדרך כלל אפשר גם בגפיים האחרונות, אתה עושה חלק ואז אתה בעצם מחליש חלק מהשריר. זה ניתוח שפעם היה מאוד פופולרי, אחר כך מאוד ירד מהפופולריות, ועכשיו הוא שוב חוזר, בידיים טובות כנראה יש לו תוצאות טובות, יש מרכז מאוד מאוד טוב בצפון אמריקה ובטורונטו, וגם בארץ זה נכנס יותר ויותר. זה עוזר הרבה מאוד בילדים הדיסקינטיים ומשפר אותם. עוד פרוצדורות שעושים מבחינת ניתוחים כדי לשפר, זה מה שאתם כולכם מכירים את הנושא הזה של שחרור רקמות רכות. מה זה שחרור רקמות רכות? בעצם אנחנו מדברים על גפה שבגלל הספסטיות היא כל כך מקוצרת, השריר כל כך מקוצר, שהוא מושך את הרגל או את היד לזווית שלא מאפשרת תפקוד. הכי שכיח זה האקווינוס, שהגסטרוקנמיוס מתקצר, ואז בעצם יש לנו ילד שלא מסוגל לשים את הרגל ולהתחיל ללכת כמו שצריך, ואז אפשר להיכנס ולחתוך חלק מהגיד כדי למתוח את זה ולהאריך. זה ממש עושים המון. ואני רוצה להגיד לכם שלדעתי בעוד 10 שנים אנחנו נראה הרבה פחות, ובעוד 20 שנה אני חושבת שלא נראה בכלל. וזה למה? בגלל שהחבר'ה האלה חיים היום לגיל 30, 40, 50, 60, והיום אנחנו יודעים שאחרי גיל 25 השרירים שלנו מתחילים להיחלש. וכשאנחנו בעצם לוקחים שריר ואנחנו כבר החלשנו אותו מראש, אנחנו ב-down the line, כשהם יגיעו לגיל יותר מבוגר, ההחלשה הזו שעשינו בגיל צעיר יכולה לפגוע בהם מאוד מאוד, ורבים מהחבר'ה האלה מתיישבים בכיסאות גלגלים, והיום יש כבר קולות קוראים בעולם להפסיק לחלוטין עם מערכות הגידים, כן להשתמש בכמה שאפשר בגבסים כדי לשפר את המצב, כן להשתמש כמה שאפשר בפיזיותרפיה, אבל לא לפגוע באופן אירוורסבילי בשרירים, מאחר ואותם אנשים יצטרכו להמשיך ולתפקד איתם גם בגיל מבוגר. אחת הבעיות היא שהאורתופדים הם לא נוירולוגים, והאורתופדים רוצים לראות את הרגל בזווית הנכונה, והיום אבל גדל דור אורתופדים שקצת מסתכל על תפקוד, ולא כל כך מסתכל רק אם הרגל היא בזווית הנכונה או לא. אז הדברים האלה הם בדרך החוצה. עוד ניתוח זה הנושא של ירחיים. עכשיו, הספסטיות שלהם יכולה לגרום לזה שיהיה פריקה של הירחיים. וכל ילד עם CP, עם ספסטיות, חייב בגיל שנה צילום של אגן. זה חייב להיות חלק מהבטריה הבסיסית של הבדיקות, כי כמו שאמרנו, ילד לא יכול להגיד כואב לי פה. וילד שהאגן שלו בחוץ, אם אנחנו נשאיר אותו בחוץ מספיק זמן, האגן יהפוך להיות דיספלסטי, ואחר כך אי אפשר יהיה לתקן אותו. ולפעמים, אם אנחנו נתפוס את זה בזמן, אפשר יהיה לעשות את זה בצורה פסיבית, אפשר יהיה לעשות את זה עם ניתוח מינימלי ובלי שחזורים מאוד גדולים של האגן, וזה מאוד משמעותי, כי במיוחד אם אנחנו חושבים שהילד הזה יעמוד על הרגליים ויצטרך ללכת על הרגליים האלה עוד 60-70 שנה קדימה. אז רק הכאב קובע. אם כואב לו, ננתח, ואם לא, אז אנחנו נעזוב אותו בשקט. אז למשל, אפשר לעשות ניסוי, לעשות חומר הרדמה לתוך המפרק, להזריק, ואם הילד הזה פתאום נרגע לשלושה ימים, אנחנו יודעים ששם הבעיה. זה באמת לפעמים לא פשוט להחליט עם זה מזה. השאלה שלי, אבל נגיד אנחנו בתור רופא קהילה, יש לנו פה משם ילדים כאלה, לא הרבה, אבל תבואו על כאלה שרוב המעקב הוא נעשה בבתי חולים, בסופו של דבר, אז כל המרפאות השיקומיות, ולילים שיקומיים, וכל ה... אנחנו
אז לכן אני באה ואומרת כאן, זה נורא נחמד לחשוב שמישהו יפנה אותם, אבל אתם, לכל ילד בגיל שנה, צריכים להגיד, עשיתם צילום מגן? ואם לא, אז לשלוח אותם לעשות צילום מגן ולהפנות לאורתופד שיסתכל עליהם. שזה לא יפול בין הכיסאות, כי אנחנו רואים מלא ילדים שנופלים בין הכיסאות ולא עושים להם את זה, וחבל. זה פוצר מאוד פשוט לעשות את הצילום מגן הזה הראשון, והוא גם צילום פשוט ולא בעייתי. מאוד חשוב. אז אם אנחנו מסתכלים על המצפן שראינו קודם של הכללי, קבוע, הפיך או פוקלי, אז בוא נגיד את זה ככה. אם יש לנו ספסיות בכל הגוף והיא קשה, אנחנו יכולים לתת את האינטרטק על בקלופן בפאמפ. ולנסות לתת גם טיפול אוראלי, לא תמיד הוא עובד, אבל יכול להיות. אם יש לנו משהו שהוא קבוע ואי אפשר לתקן אותו, תחשבו דורזל ריזוטומי. זאת אומרת, את הדברים האלה, ספציפית, אתם רואים, זה, אנחנו מסתכלים על הרבעים בעצם. זה בעצם יכול להתאים גם למישהו שהוא כללי, גם למישהו שהוא פוקלי, בתנאי שזה קבוע. זה לא לטיפול במשהו פוקלי, רק למשהו שהוא כללי. ואנחנו עשינו את הטעויות האלה ועשו אותם בעולם, לתת למשל ילדים עם פמיליה לספסטיק פרפרזיס, שרק הגפיים התחתונות מעורבות, ולתת להם או דורזל ריזוטומי או בקלופן פאמפ, זה לא עובד, זה חוזר אחר כך בצורה נוראית. הפנול זה או הבוטוקס זה רק למשהו שהוא קבוע, כשהבוטוקס הוא ממילא הפיך בפני עצמו, כך שזה לא נורא לנסות ולראות ועבד לא עבד, והפנול הוא קבוע. זאת אומרת, זה משהו שאתה לא תיתן למשהו שאתה לא בטוח במה אתה עושה. אפילפסיה לא מאובחנת, הזכרנו את זה, חשוב נורא לנסות להבחן את האפילפסיה ולנסות להשתלט עליה. אנחנו מפחדים מזה שזה יפגע בהתפטרות של ילד, אנחנו מפחדים מזה שהוא יגיע למצב של סטטוס, ואנחנו רוצים להיות בטוחים שאנחנו לא פספסנו את זה. דברים אחרים שאנחנו לא חושבים עליהם באופן, בדרך כלל. ילדים עם CP ופגים במיוחד, יש להם נטייה לדלדול של העצם, לאוסטאופניה. יש להם חסר במרכיבים חיוניים שבונים את העצם, וגם בנייה של העצם תלויה בשימוש ובנסיעת משקל, ויותר משהיא תלויה בנסיעת משקל, היא תלויה בוויברציות, מסתבר. זאת אומרת, לא מספיק לעמוד, התנועה שאנחנו עושים בהליכה והשינוי בלחץ על הכפות רגליים שלנו מאוד משמעותיות. אנחנו נוטים את כל הילדים ה-CP, גם אלה שלא הולכים ולא מסוגלים, להעמיד אותם לפחות פסיבית בעמידון כדי לשפר את הבנייה של העצם, אבל כנראה שבעתיד יהיה עבודה שגם המידונים עם איזשהו רטט מתחת, כי כנראה שיש לזה מרכיב, זה מחקרים שנעשו, מה? בגיל שילד רגיל, כעיקרון כל הטיפולים הכל מקביל לגיל של ילד תקין. זאת אומרת, הגיל שילד אמור לראות את העולם בעמידה, זה הגיל שילד גיל ש... כן, 9-10 חודשים להתחיל להעמיד אותם, אם הם לא יכולים בכלל לעמוד לבד, אז ממש עם טילט, עם כל התמיכות, ואחר כך כשהם יכולים, קצת יותר בפרי סטנדר, רק עם רצועות שהם יכולים לעמוד, אבל המטרה היא שילד יחווה את העולם בדיוק מהגובה שאחיו הבריאים רואים את העולם, וישתתף בעולם מגובה שילד יכול לעשות את זה, ואם הוא לא יכול לנוע במרחב, יפה שיהיה בעמידון שיש עליו גלגלים, למשל, אם הוא יכול להניע אותם, אבל המטרה היא כל הזמן שילד יחווה חוויות נורמטיביות לגיל. עוד סיבות שיש להם לדידול עצם זה תרופות שאנחנו נותנים להרבה ילדים עם קורטיקוסטירואידים ומשתנים גם כן מדללי עצם. ובקיצור, הילדים האלה הם בסכנה. אנחנו לא רואים המון שברים בפגים. אנחנו כן רואים שברים בילדים שלא זזים בכלל. אבל למשל ילדים משותקים לחלוטין שנמצאים במיטות, אבל גם כן לא כל כך בגיל הצעיר. אבל מה באופן טבעי אנחנו בונים את העצם שלנו, שיא בניית העצם מבין גיל 6 שנים לגיל 12 עד 14. ומגיל 25 אנחנו כבר מתחילים לאבד. עכשיו, אותם אלה שלא בנו את העצם בין גיל 6 ל-12, כי הם לא עמדו ולא נשאו משקל ולא הסתובבו, כשהם יגיעו לגיל 25 ויתחילו לאבד את העצם, האוסטאופורוזיס שלהם תהיה הרבה יותר מוקדמת והרבה יותר קשה. וזה לא מפתיע בכלל שבגיל 45 הם כבר יגיעו עם שברים אוסטאופורוטיים. ומחר והיום אנחנו מסתכלים על חיות ממושכת ואורח חיים, חשוב נורא שכבר בגיל המאוד צעיר אנחנו נחשוב על זה ונדאג לזה שהעצמות שלהם יגדלו כמה שיותר בריאות. גם שיניים. אנחנו נוטים לשכוח שגם השיניים יש סיבוכים בילדים עם CP. יש להם הרבה פעמים פגמים ביצירה של האמייל. כמו שאמרנו, הקושי באכילה והקושי בקורדינציה אומר שהרבה פעמים מזון נשאר להם הרבה מאוד בפה.
הם מכניסים לפה, הם לא יודעים להחזיר את זה בבולוס מסודר ולפנות את כל הפה, ואנחנו יודעים שהנזק של הששת הוא לא תלוי באמת בכמות הסוכר במזון, אלא במשך הזמן שהשיניים חשופות למזון שנשאר בחלל הפה. ולכן הששת היא הרבה פעמים בעיה מאוד מאוד קשה בילדים האלה, בילדים שאוכלים אבל אוכלים לא טוב. לעומת זאת, במאמר מוסגר, ילדים שלא אוכלים בכלל דרך הפה, אלא אוכלים לגמרי בגסטרוסטומיות, אין להם הששת בכלל. יש להם טונות של אבנית, את בית המקדש אפשר לבנות מהאבנית שהם מפתחים על השיניים שלהם, אבל הששת אין להם, זה לא אחת הבעיות שלהם. אבל האבנית הזו יכולה לעשות להם בעיות מאוד מאוד קשות. אין המלצה לעשות מיפוי עצם, כי גם יש בעיה מאוד מאוד קשה איך לעשות מיפוי עצם בילדים בגיל הזה. אתה לא בטוח יודע ואין מדדים מספיק טובים בילדים, אם בילדים עם סיפי ואתה תבדוק להם את הפמור או תבדוק להם את הגב, האם זה באמת ישקף את המצב בכל הגוף. לבדיקה של ויטמין D פעם בשנה, אוקיי? ועידוד לעמדה ותנועה כמה שיותר. הילדים האלה, האם מעמידים אותם בגן, האם לא מעמידים אותם בגן, מה קורה בבית כשהם חוזרים, האם שוכבים כל הזמן או שהם מסתובבים, לעודד כל הזמן את הילדים האלה לתנועה ועמידה, עד כדי כך שלפעמים אנחנו נגיד, אוקיי, צריך לנתח את הילד כדי ליישר לו את הרגל, כדי להעמיד אותו, למרות שהוא לא ילך אף פעם, אנחנו רוצים שהוא יישא משקל, כי אנחנו מפחדים על העצמות שלו, וזו סיבה מספיק לנתח ילד כדי ליישר אותו. ברוב הפעמים, אחד ההורים, וכשאני אומרת אחד ההורים בינינו, זה אמא, נשארים בבית כדי לטפל בילד, ההכנסה של המשפחה יורדת משמעותית בעקבות זה, משפחות שהיו בקושי במקום שהחזיקו את עצמם עם הראש מעל העין נופלות, והצרכים הרבה יותר גדולים, האחים והאחיות סובלים אם בגלל תשומת הלב שניתנת לילד הזה, ואם בגלל הלחץ של ההורים, ואם בגלל הירידה ברמת החיים, וכל המשפחה הרבה פעמים נכנסת למצוקה. המצוקה הזו לפעמים מכוונת לנשוא הבעיה, שזה הילד, ולכן הילדים האלה הם בסכנה גבוהה להתעללות. בכל העולם אנחנו יודעים שילדים עם צרכים מיוחדים, וילדים במיוחד עם CP, שהם גם לא יפים וגם מרעירים, וגם יש להם חיתולים עד גיל מאוד מאוחר, וגם דורשים המון המון אינפוט, הם נמצאים בסכנה גדולה להזנחה ואפילו התעללות. לפני שלושה שבועות, ילד שנמצא אצלנו בטיפול, הגננת בגן קוראת לאחות ומראה שיש לו, אני יכולה, יש לי את התמונה בטלפון, חבל שלא הבאת לכם, יש לו על כל הרגל סימנים עגולים של קביעות, ממש במרחקים שווים, ואנחנו מסתכלים על זה ואנחנו רואים מישהו קיבה על הילד הזה סיגריות. ואנחנו מפעילים את כל המערך, ואנחנו זה, ואנחנו קוראים לה אימא והסבא, וזה ילד משפחה עם היסטוריה וקשה שם, ואנחנו יודעים שיש בעיות בבית, אבל דבר כזה לא ראינו בחיים שלנו. ואז האימא באה, והיא לא יודעת אם לבכות או לצחוק, היא אומרת, זה נכון, יש לילד קביעות, נשפח עליו קפה. אנחנו מסתכלים עליו, מה זאת אומרת נשפח עליו קפה? הוא לבש קרוקס. הקביעות היו בדיוק בחורים, עכשיו אני לא אמרתי, אמרת לה, תביא את הנעל. הבאנו את הנעל והקביעות התאימו לחורים של הקרוקס. אז אפשר להגיד שהיה שם הזנחה, כי הילד הזה לא היה צריך להגיע לקפה הרותח, אבל סיגריות לא קיבלו שם על הילד. מה? זה כבר משהו אחר בכלל, אנחנו מדברים. אוקיי. כמה מילים על הילדים האלה לטווח ארוך יותר, מה קורה איתם כשהם גדלים. כמו שאמרנו מההתחלה, קודם כל כשהם יוצאים ממערכת החינוך המיוחד, הם מפסיקים להיות המתוקים המקסימים שמצליחים כל כך יפה בתוך המגבלה, ופתאום הופכים להיות מטלה חברתית מאוד גדולה. אין מספיק מסגרות לשלב אותם, גם אם יש מסגרות של תעסוקה, הן מסגרות מאוד מוגבלות, גם אנשים שיש להם פוטנציאל, מתקשים להגיע ללימודים, מתקשים להגיע לתוצאות. היום המצב טיפה משתפר, אבל באמת, לך תספור על יד אחת את האנשים עם הסיפי, שבאמת מגיעים להישגים מאוד מרשימים. חבר כנסת אחד, יש לנו חבר כנסת אחד עם CP, חבר כנסת אחד עם פוליו, חברת כנסת אחת עם congenital muscular dystrophy. אני חושבת שמצבנו פי אלף יותר טוב ממה שהיה לפני 10 שנים, אבל עדיין רחוק. קרין אלהרר, congenital muscular dystrophy בכיסא גלגלים ממונה. אילן גילאון עם פוליו. ויואב קריים, הוא כבר לא חבר כנסת, נכון? אז קרין אלהרר, מה את איתכם? אם אתם לא מכירים את החברי כנסת, הם או מיש עתיד, נכון? אז קרין אלהרר מיש עתיד, היא הייתה מנהלת הקליניקה לאנשים עם מוגבלויות באוניברסיטת בר אילן לפני זה, בחורה מדהימה, עורכת דין תותחית. אילן גילאון הוא ממרץ, באמת. ויואב קריים היה שנים בעבודה, אז
ויאבקיים, הוא עם סיפים. ואגב, אם אי פעם אתם רוצים לפגוש מישהו מרשים, נציב אנשים עם מוגבלויות במשרד הבריאות, קוראים לו קמרה, אחיה קמרה, הוא בן אדם שהוא חירש בשתי אוזניו, עיוור בשתי עיניו, בעל שני תארים שניים, מנהל מחלקה במשרד המשפטים, ואחד האנשים המבריקים והמרשימים שאני מכירה בעולם. השתלה של שתל קוכליארי דו צדדי, בן אדם מדהים. חבל הזמן, באמת. עכשיו, זה לא סיפי, זה סיפור אחר, אבל יש גם כאלה. אגב, יש גם מנהל מחלקת שיקום בארץ, שיש לו ספינה ביפידה, ואל תבקשו ממני להגיד מי הוא, לכו תחפשו. טוב, מה קורה עם החבר'ה האלה שהם גדלים? אז כבר דיברנו על זה שחברתית קשה להם ומקצועית קשה להם ופסיכולוגית קשה להם ולכו תמצאו גם זוגיות, ושלא תחשבו לרגע אחד שיש להם פחות רצון וצורך באהבה או דחפים וצורך במיניות או אישיות מינית, כי זה תחום מאוד מאוד מוזנח וחשוב לזכור גם את הצד הזה. ומעבר לזה דיברנו על זה ששרירים שנחלשים עם השנים ואם הם עברו התערבויות חוזרות הם נחלשים עוד יותר, ואז הרבה פעמים גם היכולת שהייתה להם הולכת לאיבוד עם הזמן, הזכאות שלהם שהיה לו את הסל הסומטי הנפלא לטיפולים עד גיל 18, תח נעלם, אין לך זכאי, אתה לא זכאי לשום דבר מבחינת טיפולים, גם לא טיפולים משמרים, העצמות יותר חלשות הם נשברים, ויותר מזה, החבר'ה האלה יש להם הזדקנות מוקדמת, אנחנו יודעים שיש להם מחלות לב בגיל יותר צעיר, מחלות של דמנציה בגיל יותר צעיר, לא בדיוק ברור למה, אבל בכלל אנשים צריכים מיוחדים, וסיפי בכלל זה. יש להם, אלה שלא זזים, אלה שמתיישבים בכיסא גלגלים ומפסיקים לזוז, אז הם משמינים, ואז זה מגביר את הסיכון לפיצי לחץ, ואז זה מגביר את הסיכון לסכרת, ואין דבר יותר נפלא מסכרת באדם מבוגר, שמן, שהוא גם CP ולא מסוגל לטפל בעצמו כמו שצריך, ואולי גם אין לו כל כך את היכולת לנהל את עצמו מבחינת היום-יום. ובקיצור, התוחלת החיים שלהם, למרות שהיא יותר גבוהה, ההזדקנות שלהם יותר מוקדמת, ואין במדינה, כמו שאמרתי, אף גוף אחד שמרכז את הטיפול באנשים מבוגרים עם שיתוק מוחין. בהר הצופים דוקטור איזבלה שוורץ הקימה מרפאה לטיפול בעיות הליכה של מבוגרים, אבל הליכה זה רק אספקט אחד, אני לא מזלזלת בהליכה, זה דבר חשוב, כי החיים שלהם באופן כללי, רופאי השיקום של המבוגרים לא מתעסקים מזה, רופאי השיקום של הילדים לא רוצים להתעסק עם זה, ובעצם האנשים האלה נופלים בין הכיסאות, וזה משהו שהוא עוד יהיה הרבה לדבר עליו, כשאנחנו מדברים על החיים ואנחנו רוצים לראות מה הפרוגנוזה שלהם מבחינת חיים. אם אנחנו נסתכל כאן, זה היכולת שלך לשרוד. ככל שאתה, אם אתה הולך, אוקיי? עם עזרה או בלי עזרה, תוחלת חיים עד גיל 40 כמעט לא משתנה יחסית לאחרים. אם אתה בכיסא גלגלים, זה קצת יותר פחות. קצת יותר פחות. אוי, פפוי לי. קצת פחות. אם אתה בכלל לא מניע את עצמך, זה התוחלת חיים. עכשיו, זה כל הסיבוכים המשניים שקורים בעקבות הדבר הזה. הנה, אותו דבר כאן. אם אנחנו, בעלי יכולת שכלית לא פגועה מאוד, זה התוחלת חיים. יכולת שכלית פגועה, זה התוחלת חיים. בערך פה, איפשהו, זה המקום ששמים אותם במוסד, כי ההורים מבוגרים וכבר אי אפשר לטפל בהם, ואז יש הידרדרות מאוד קשה. אותו דבר כאן עם היכולת להשתמש בשתי ידיך. עכשיו, מה זה יכולת להשתמש בידיים? זה יכולת לנהל את עצמך, להתלבש לבד, לאכול לבד, לנגב לעצמך את ה... אוקיי? אז זה מי שיכול להשתמש בידיים, זה מי שלא יכול להשתמש בידיים. ראייה, באנשים עם CP, אנשים עם ראייה קלה, בעיות קלות, אנשים עם פגיעה משמעותית, אנשים עם פגיעה קשה. רק הבעיה של הראייה בפני עצמה היא מדד פרוגנוסטי לקיצור תוחלת החיים באנשים. מהר מאוד, הילד צריך לעקוב וצריך להגיב לאור וצל. בן כמה הוא? אבל בסביבה הוא מגיב לקריאה, שים אותו בחדר חושך ומדליקים אור, הוא מגיב? ואם הוא כבר
יש מישהי שמומחית לשיקום ראייה שעובדת איתו? אני אומרת מומחית, אבל זה יכול להיות גם מומחה, אבל... מומחית. של לקויי ראייה? אז השאלה אם יש שם התייחסות לבעיית הראייה באופן פרטני. כי יש, המעונות של רשת אליה הם מיועדים לילדים עם לקויי ראייה. ואז הם יודעים. עכשיו, מעונות אחרים הרבה פעמים מביאים מורה ללקויי ראייה שתדריך את הצוות בכיתה איך לעבוד. לעבוד איתו בחדר חושר, לעבוד עם כל מיני גריות או משהו כזה. אני חושב שחדר חושר מספיקים לעבוד איתו כמה שאני ועשיתי, לנסות לקרות אותו כמה שיותר. אז השאלה אם יש תגובה, כי אם אין תגובה... תשמעי, כנראה שיש איזו תגובה אחרת, לא עושים לו משקפיים ולא היו מנסים לעבוד איתו אם אין לגמרי תגובה, אבל השאלה היא אחרת אם הוא משתמש בראייה. יכול להיות שיש לו שרידי ראייה, אבל הוא לא משתמש בראייה לשום דבר פונקציונלי, שזה גם בעייתי מאוד. אבל את יודעת, תשובה סופית זה בהתקדמות, הוא מתפתח מדברים אחרים. אז הראייה היא לא מה שתקבע לו את החיים בפני עצמו. זאת אומרת, כן, אבל זה מאוד קשה להורים הדברים האלה, ולכן גם קצת דוחים את התשובות, נותנים להם עוד קצת תקווה, עוד קצת תקווה. באופן כללי, אנשים עם CP בלי לקויות קשות, זה התוחלת חיים שלהם. ברגע שיש להם לקויות קשות, זה התוחלת חיים שלהם. וזה גם עם כל ההתערבויות, זאת אומרת, אנחנו יודעים את זה. והעקומה הזו זה עקומה מלפני 15 שנה. אני מאמינה שבמדינות המערב היא היום פחות קיצונית, אבל עדיין היא עקומה משמעותית. טוב, צריך עוד הפסקה? בניית התוכנית הספציפית של הילד, אז גם לא יהיה הצלחה. אז אם אני רוצה שהילד יעשה את התנועה הזו בשיקום, כי אני רוצה לחזק לו את השריר, אני יכולה לבוא ולהגיד לו, תעשה ככה, כמו שהייתי אומרת לאדם מבוגר. הילד לא יעשה את זה, זה משעמם. אבל אם אני אביא לו את הטוקי, והוא יצטרך להכיל בגרעינים את הטוקי, הוא יעשה את זה גם 1,000 פעם, כי זה מעניין אותו. אז הרעיון בשיקום ילדים זה להתאים לילד את הפעילות שמתאימה למאפייני האישיות שלו, לגיל שלו, ועוד דבר מאוד חשוב זה מאפייני הסביבה. לא יעזור שום דבר, אתה יכול לעשות שיקום מפה ועד הודעה חדשה, ואתה מחזיר את הילד לסביבה שבה כל מה שאתה נתת לו לא יבוא לידי ביטוי. דוגמה, סיפרת לכם על הילדים האלה שהגיעו אלינו מסיביר, זה מאוד נחמד לתת להם מערכות תקשורת, אם אף אחד לא מוכן לעבוד מולם עם המתגים האלה שהם יפעילו אותם ובעזרת טעם הם יוכלו לדבר למשל, אז זה לא שווה לתת להם את זה בכלל. זאת אומרת, עדיף לתת להם לוח עם תמונות שיגעו עם האצבע או יעשו משהו אחר. אנחנו צריכים להתאים את היכולת של הילד ליכולת של המשפחה והסביבה להכיל את האמצעי שאנחנו נותנים. ורק כשאנחנו מתייחסים לכל הדברים האלה ביחד, אנחנו יכולים לעשות שיקום. נעבור קצת. אוקיי. אני אתן קצת לנעמי לדבר על הנושא הזה של למה זה. הבטחתי לכם שתי מילים על הסקלות. כשאנחנו באים ומטפלים בילדים עם CP, אנחנו, חשוב לנו לדעת איפה הם ולאן אנחנו יכולים להגיע איתם. וחלק גדול מצורת העבודה, תורות העבודה, נגזרות מתוך הקלסיפיקציה שאנחנו אומרים איפה נמצא הבן אדם הזה ולאן אנחנו רוצים לקחת אותו. זו הסקלה של התפקוד המוטורי של ילד. כשתפקוד מספר 1, GMFCS, Gross Motor Function Classification Scale, 1, זה ילדים הנורמטיביים. זה הילדים שרצים, ולא רק רצים, גם יכולים לעלות מדרגות, יכולים לסחוב מסע. זה התקין, הילד מה שנקרא המתפתח טיפוסי, וגם אם יש לו איזושהי חולשה, או איזשהו ספסטיות או משהו כזה, סיפרתי לכם על ילדה שרק בגיל 4, אבא שלה שם לב פתאום שהיא בעצם, יש לה איזושהי חולשה בפלא גוף אחד, אבל זה לא משנה בכלל, היא רצה, היא GMFCS 1, הילדים האלה בעצם בכלל לא צריכים טיפול, הם מטפלים בעצמם על ידי התפתחות נורמטיבי. כשאנחנו מדברים על 2, זה ילד שלא יכול כבר לרוץ, אבל יכול ללכת. יכול לטפס מדרגות, אבל הוא צריך להחזיק. וכן הלאה וכן הלאה, עד כשאנחנו מגיעים ל-5, ש-5 זה ילד שתלוי לחלוטין בעזרת הזולת, ולא מסוגל אפילו להניע את עצמו, אפילו לא בכיסא גלגלים ממונה. ילד שמסוגל להניע את עצמו בכיסא גלגלים ממונה או ידני, זה 4. אנחנו יודעים שעם כל מיטב הטיפול שאנחנו עושים, אנחנו מסוגלים לעלות ילד שלב אחד, אולי שלב וחצי. אנחנו לא יודעים לקחת ילד שנמצא פה ולהביא אותו לכאן. אנחנו לא יודעים לקחת ילד שנמצא פה ולהביא אותו לפה. ו-
וצריך לדעת את זה מבחינת הפרוגנוזה ומה שאנחנו נותנים כמסר להורים, וגם מבחינת המשאבים שהמערכת משקיעה בכל מיני מודליטיז. ילד, מה? גם, אבל כמעט כל מקום שרואה את הדבר הזה. תראו, ילד צריך ללכת בגיל שילד אמור ללכת, נכון? עכשיו אנחנו צריכים לתת לו את כל האפשרויות ללכת. זאת אומרת, אנחנו אחרי שנתנו לו את הסדים כדי לחזק אותו, ונתנו לו את הקורס תרפיה כדי לחזק אותו, ונתנו לו את הוויזרים כדי לחזק אותו, ולתת לו את האפשרות הזה, אם יחד עם כל זה הוא לא מגיע לדברים האלה, אז אתה קובע את המצב הזה. ילד שלא טופל, סיפרתי לכם קודם על הילד הזה בן 5 שבא אלינו זוחל על הרצפה. אי אפשר היה להגיד שהוא GFMCS 5 או 4, אי אפשר היה לתת בכלל את הסקאלה הזו, כי הוא אף פעם לא ניסו לתת לו ללכת, וברגע שניסו לתת לו ללכת, הוא מצא את עצמו פה מהר מאוד בצ'יק. הוא לא כשהוא קפץ מפה לפה, פשוט קודם הוא היה בכלל מחוץ לסקאלה, כי בכלל לא בדקו אותו. יש כאלה שהפרוגנוזה שהם ילד שהוא סיפי קוואד קשה מאוד, שלא מגיב לסביבה, לא רואה ולא מגיב ולא תקשורתי, הוא לא יוכל להפעיל כיסא גלגלים ממונה, אפילו אם הוא יכול להבין, כי הוא גם לא רואה ולא מגיב. אז אנחנו כבר יודעים שהוא ייכנס לסקלות הנמוכות יותר. אבל אנחנו תמיד מנסים לראות לאן אפשר להביא את הילד. עכשיו... הילד הזה מסיבי, או שיבא... כן. צ'יק צ'ק לשלוש. הוא יכול להתקדם? יכול להיות, יכול להיות שעם טיפול, כן. הוא שלוש, אולי אפשר יהיה להביא אותו לשתיים, כי קודם הוא הלך עם הליכון, אולי אנחנו נוכל להביא אותו ללכת עם קביים, אולי אנחנו נביא אותו ללכת עם קו אחד, אולי נוכל להביא אותו שלמרחקים מסוימים הוא יוכל ללכת בכלל בלי עזרה, אז שמה זה באמת נעשה את העבודה במקום. עכשיו, כמו שיש לנו את הסקאלה הזו לתפקוד מוטורי כללי, יש לנו סקאלה דומה שנקראת מקס לתפקוד של ידיים. ושוב, אנחנו יכולים לעשות קלסיפיקציה. לא נכנסת עכשיו לכל הפרטים, כי שוב, זה לא סקלות שאתם אמורים לדעת אותם, אבל זה חשוב שאתם תדעו שיש את הסקלות האלה, ושהסקלות הזאת עוזרות לבנות את התוכנית ושבעזרתם, ויש הרבה מאוד סקלות על כל מיני תפקודים שונים שאנחנו לא נכנסים אליהם. יש ממש בכל תחום ותחום, יש גם בתקשורת, יש את הפיבל, יש כל מיני דברים אחרים. סקלה אחת חדשה לחלוטין, שאנחנו ממש עכשיו מתרגמים לעברית ומכניסים אותה לארץ, זה סקלה באכילה בילדים עם CP. שאתה גם אותו דבר יכול להגיד 1, 2, 3, 4, 5, כשאחד זה 1, אוכל ושותה בלי קושי ובאופן תקין, ו-5 זה לא מסוגל לאכול בכלל וצריך טיוב בשביל, צריך צינור בשביל להחזיק, להכניס לו את הרב. זה נקרא EDACS, Eating and Drinking Ability Classification System. אנחנו עכשיו באישור של המחברים מתרגמים את זה לעברית. אז יש כאן תורה שלמה שבתוך זה, שוב, להביא ילד מפה לפה, לא סביר שאנחנו נצליח לעשות. הרפואה, אתה יודע, אני אף פעם לא אומרת אי אפשר, אבל לא סביר. אבל להביא ילד מאוכל רק דרך הצינור, להביא אותו למקום ש... זה על ילד עם CP אני מדברת, לא מדברת על ילדים מסיבות אחרות. ילד שלא אכל ולא שתה כי הוא נולד עם הטרזיה של הוושט והכניסו לו טיוב, ברור שהוא לא נכנס בתוך הסקאלה הזו. הוא פשוט אנטומית לא היה יכול ללכת. חבר לו את הצינור, נעשה עבודה, נגיע לאכילה. אבל ילדים עם CP שנמצאים פה, יהיה קשה מאוד לקדם אותם מעבר לסקאלה הזו. כן, לא משנה אם אתה עולה ברחבל, לא משנה אם אתה עולה בשביל הנחש, לא משנה אם אתה עולה ברמפה, בסופו של דבר מה שחשוב זה להגיע למעלה. זה המטרה וזה הרעיון שלנו ב... שיקום. אין לנו אינטרנט, רציתי להראות לכם את הסרט הקטן על איגור ההולך, אבל אין לנו כאן את האינטרנט. ומה השעה שלנו? שבע. אז אין לנו זמן לעשות את ההרצאה הכי חשובה. אין לנו. של מה אתם עושים במרפאה? יש לנו סיפור. כן. אני אגיד לכם רק שתי מילים על זה. בסדר? חלק גדול מההרצאה הזו פשוט לא מחדשת לכם, לכן אני אעבור אותה מהר, כי אתם שם. אתם יודעים מה קורה שם. מה שאני רוצה להגיד לכם, בעצם, אתם הרי נמצאים בתוך המשולש הזה. המשולש הזה שבו אתם לבד מול הילד ומול המשפחה, ואתם צריכים לנהל את שניהם. אבל יחד עם המשולש הזה, יש בעצם את שלושת הגורמים האלה. ברוב המקרים, כשנכנס אליכם ילד, יש לכם בעיקר זמן להתעסק למצב האקוטי, ואולי על בעיות הרקע, כדי להבין מה התרומה לבעיות הרקע. אבל יש גם את הקודקוד של ההתפתחות.
והקודקוד של התפתחות הוא באמת קריטי כדי שאתם תוכלו להבין את המשפחה, את הילד, את הדברים. ובאמת, אם אתם לוקחים אפילו רק את השלוש סקלות האלה ומסמנים לעצמכם על ידי שלוש, ארבע שאלות, כי זה באמת נורא פשוט, אפילו אם אתם טועים בחצי סקאלה לפה או לשם, אתה הרי לא אלה שתקבעו את הפרוגנוזה, אבל זה ייתן לכם בראש את המקום של הילד הזה, גם מבחינת הסקאלות של התוחלת חיים, גם האיכות חיים, גם מבחינת הטיפולים שאפשר לעשות. ובקשתי האמיתית זה שאם מגיע לכם ילד GMFCS 5, ושלא אוכל ולא שותה וזה, וההורים מבקשים עוד הפניה לסשן של הידרותרפיה, לא תיתנו לו את ההפניה לסשן של הידרותרפיה כמשפחה קבע, כי אם אין מטרה שיקומית, אסור לתפוס את המקום של ילד אחר שהוא כן שיקומי בבריכה המיוחדת עם התרפיסטים. וזה מאוד קשה למשפחות להבין את זה. שבסופו של דבר אנחנו עושים מה שאפשר למי שאפשר לקדם, אבל יש ילדים שאתה נותן להם עד גבול מסוים, ואחר כך נותן טיפול משמר ועוזר ומקל ועוזר להם בנוחות, אבל יש דברים שאתה, השאיפות שלך הן לא ריאליות, והמערכת יש להם אמצעים מוגבלים, וזה בעייתי. זה בעייתי מאוד. אנחנו מקבלים כל הזמן הפניות, כי ההורים מבקשים, והרופאים, מה אכפת להם? כי הם התחילו לריב עם המשפחה, הרי הם לא מכירים את הילד, הם לא מכירים את ההידרותרפיסט. מאוד מאוד קשה, אבל אתה אומר, יש סיבה להידרותרפיה? שהמומחה, שהפיזיותרפיסט שמכיר את הילד יגיד למה הוא רוצה את ההידרותרפיה הזו. אולי יש סיבה. האם הילד הזה קיבל בוטוקס ועכשיו צריך חיזוק? כאילו, מה השתנה בילד הזה? מה אתה מצפה להגיע בסוף הטיפול הזה? הילד הזה נמצא פה עכשיו, לאן אתה מצפה שהוא יגיע בסוף הטיפול הזה? מה הסיבה להפניה לטיפול כזה? אתם לגמרי צודקים, אבל מי אם לא אתם ייתן את זה? כי אתם רואים את הילד. אז זה שבתוכנו שכן צריך לתת את זה, אנחנו לא, וזה משפחות שקשה להם. נכון, נכון. ולכן, אם לתת את ההידרותרפיה, אני לא אמנע ממנו את ההפניה. מה שאני אומרת זה שצריך שיהיה הפניה של פיזיותרפיסט, שלא לבוא ולתת את זה רק כי המשפחה מבקשת. זה כל בקשתי. לא מבקשת מכם לעשות הערכה חוזרת. עכשיו, זה יכול לעזור. פה המקום אני חושבת להחליט צעד אחד, להעלות את זה צעד אחד קדימה. זה המקום שפיזיותרפיסט יחליט על תרפיה, על פיזיותרפיה או על תרפיה בבריכה. המקום הנכון, זה לא שהפיזיותרפיסט יחליט על המשך תרפיה, כי גם הפיזיותרפיסט נמצא בלחץ של המשפחה, אלא הרופא השיקומי. עכשיו, הוגשה הצעה למועצה הלאומית לשיקום, המועצה הלאומית לפדיאטריה, שכל הילדים האלה יצטרכו לעבור לפחות פעם בשנה הערכה של רופא שיקומי, שייתן להם תוכנית טיפולית, וששם ייקבע הכל. כרגע, זה יותר טוב מכלום. אפילו רופא עם ניסיון בשיקום ילדים, ולא רופא עם מומחיות בשיקום ילדים. זה מגדיל את זה לעשרה. אז הרבה פעמים, לצערנו הרב, זה הפקידים של הקופה בצורה חד צדדית וקשה. במקום הנכון זה באמת צוות או בגן שיקומי או במרכז שיקום, במרפאת מעקב של ילדי CP שמרכזת אותם בבית החולים הכללי. זה המקום שלהם להגיד מה כן נכון ומה לא נכון. ועכשיו יהיו גם שם חילוקי דעות ביני לבינם אם כן צריך טיפול בסוסים או לא צריך טיפול בסוסים או דברים כאלה. אבל צריך שיהיה מישהו שיש לו הסתכלות רוחבית, שראה לא 10 ילדים כאלה, אלא ראה 10,000 ילדים כאלה, והוא יגיד. והדבר הנכון זה להגיד צריך כאן הערכה שיקומית של כל הצרכים של הילד. זאת אומרת, כל ילד שבא אליו, נגיד משפחה כזאת, מגיע לך בפגישה שעה, פתאום אני מרגישה שאת במקום, נגיד, אני לא מרגישה במקום להגיד כן או לא, להפנות אותם לראש לאיזושהי הערכה. דבר אחד שאת יכולה לעשות, הם בדרך כלל כן נמצאים בתוך הערכות כאלה, הם צריכים להביא לך את הדוחות. הרבה פעמים לא נוח להם להביא את הדוחות, כי הדוחות לא אומרים בדיוק מה שהם רוצים ממך. הדוחות ממערכת החינוך והדוחות מהנוירולוג והדוחות מהמרפאה שמטפלת בהם צריכים להיות אצלך. כן, בדיוק. ואם לא כתוב שהוא צריך, אז הוא כנראה לא צריך. אבל זה נכון גם על הילדים עוברים וגם על הילדים מסיפי הקשה. נכון. אז
הערה קטנה, אנחנו מבלבלים פה בין ההידרותרפיה שאתם נותנים בעלון לבין ההידרותרפיה שנעשית היום בכל מקום בארץ, כי הביטוח המשלים נותן את זה לכל מי שמתחשק לו, וזה לא תופס משאבים, זה לא שום דבר זכות. אני לא מבדילה בכלל, כי אנשי מקצוע, לא התפקיד שלנו להחליט איזה ביטוח נותן את זה, אלא אם הילד זקוק לזה התפתחותית או לא. צודקת, אבל זה משהו שניתן דרך הביטוח המשלים. אבל זה לא מעניין אותי דרך מי זה ניתן. כי אם הביטוח המשלים נותן את זה, אז משפחה שאין לה משלים גם זכאית לקבל את זה, אם הילד הוא סומטי, והילד הוא סומטי, כי זה משתיק את המשפחות על דברים באמת חשובים. נכון, אז אנחנו לא חייבים לשתף פעולה עם זה. ילדים שזקוקים, הילדים עם ה-CP מוגנים על ידי זה שיש להם סל טיפולים בלתי מוגבל בהיותם ילדים שמוגדרים סומטיים. הקופה לא יכולה להגיד להם מספיק. אם יש אינדיקציה, הקופה חייבת לתת להם אפילו אין סוף. אנחנו כל הזמן מוצאים את עצמנו נלחמים במשפחות שממש, סליחה, מתעללות בילדים, גוררים אותם לטיפולים שנים אחרי שנים, שזה לא מוביל לשום מקום. תרשמו אותם לחוג ספורט במקום זה. חוג ספורט טיפולי לאוכלוסייה עם צרכים מיוחדים, יקבלו מזה הרבה יותר, יהיה להם גם חברות וגם יעשו קצת... ההורים הרבה פעמים לא יודעים שיש אלטרנטיבות. הם רואים שזה או הפעילות הזו או כלום. ואז מבחינתם לוקחים לילד את האפשרות והוא רק יידרדר. צריך למצוא את האלטרנטיבות לפעילות השתתפותית תואמת לגיל. זה רפואי? זה רפואי, זה לא רפואי. לכן, זה באמת לא במנדט שלך, כרופאת ילדים בקהילה. עכשיו, אם את מתעניינת ורוצה, את יכולה להפנות אותו או למרכזים, כמו מרכז קשר, שיש להם את המידע על כל העמותות שנותנות את האתרים הזה. יש המשפחות, מה? מרכזי ספורט טיפולי יש בכל מקום, כמו שאומרים, ביטוחים המשלימים, הרבה פעמים כן מכסים את זה, זה יותר נורמטיבי, שילד ישתתף בפעילות ספורט קבוצתית, ולא ילך עוד פעם עם הקונוסים ועם הכדורים לפיזיותרפיה. ואם הילד נורא נורא נהנה במים, וזה נורא כיף, לא זה משפחה יכולה לקחת אותו לבריכה, זה לא אומר שזה חייב להיות טיפולי על חשבון המדינה. בסופו של דבר זה הרי יבוא על חשבון משהו אחר שהמדינה צריכה לתת לילדים. כן, וגם אצלנו יש מרכז ספורט טיפולי שאחר הצהריים, יש ג'ודו וקראטה וטיפוס על הקירות והכל. טוב, חברים, אני חושבת שאני אסיים, כי אני רוצה להשאיר מקום לנומי. נומי, כפי שהצגתי אותה בהתחלה, היא מרפאה בעיסוק, היא הסגנית שלי בבית חולים אלין, היא סמנכלית בית חולים אלין, וביקשתי ממנה לבוא לדבר על העזרים של ילדים, מאחר וזה חלק מאוד מאוד חשוב גם בטיפול השיקומי, ואני אעביר לך את המיקרופון בחגיגיות.